נתחיל. טוב, בעזר השם הרבה, קודם כל אני שמח, כן, זה היה שיעור מהרגע לרגע, יש לנו להגיד ככה מזל טוב לרב סגי יקר, שהוא בעצם מפעיל את הלוויין פה, וככה מחזק את כל החבר'ה הצעירים, והיום עושה בר מצווה לבן, אז אמרתי, אם אני כבר כאן בירושלים, נזכה להגיע, אמרתי, לא משנה, כל שיעור, ישיבה, אמר לי, שבקש שיהיה זיכויי רבים, פתאום מתיישר בלי מוסאי, אוכל, מוסאי אחורה, שאתה בא עכשיו אולי מוסאי, זה מה שנקרא הטוב שבטוב, ולכן אני רוצה ביחד איתכם, בעזר השם יתברך, נתחזק, כולנו ביחד, נתחזק, איזה זמן עכשיו, זמנים שצריכים להתחזק, אנחנו אחרי מתן תורה, כבר כמה שבועות, כן? אחרי מתן תורה, ואתם יודעים, כמו שאתם יודעים, אחרי מתן תורה, שאתה רוצה להגיע לחתונה, ואתה לא יודע מי החתן, לפעמים בן אדם מגיע לחתונה, הוא לא יודע מי החתן, אתה רוצה לדעת מי החתן, אז הוא אומר, תסתכל, אצל החסידים יש להם איזה סימן, איך תדע מי החתן? אצל החסידים, החתן יש לו שטריימל, תגיד את השטריימל, נכון, זה כובע כזה עם שערות, אמרתי לכם פעם איך עושים את זה, כן? באים למקווה של הגברים ביום שישי, שם עולה שערות על המים, אתה לוקח כיפה ומגלגל, מגלגל, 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 ואתה מקבל ככה שטריימל יפה, אם אתה רוצה שטריימל של אדמו"רים, תבוא בבין השמשות, שם יש את כל שערות עמך בית ישראל, שם זה יפה, חבל על הזמן, כן? זה מתוק מדבש. ממש יפה, טוב, בקיצור, אז זה הילך של הדברים, ככה זה, אז אתה עושה לדעת מי החתן כאן, אצל החסידים תראה, שים לב, מי כאן הכי צעיר עם שטריימל? הצעיר ביותר עם השטריימל, זה החתן, זה אצל החסידים. אצל הליטאים, יש להם סימן אחר, יש להם עניבה לבנה, יש להם פרק, ועניבה לבנה, למה לבן? הכלה רומזת לחתן, אל תצפה לאוכל עם תבלינים, וזה, הכל לבן כזה, אתה יודע, יש להם בונדה לך, וקרפה לך, וקרמזה לך, זה הכל לך לך, אף אחד לא רוצה את זה בשבילו, כן? איך יצא וכו', וזה כזה לבן כזה נחמד וטוב, זה הספרק ועניבה לבנה, זה חתן, ישר כוח רבנו יקר ברוך צדיק, עד 120 תוך בריאות, אח, איזה פינוקים, תודה רבה, אה? לא, לא, אני שומע את זה מצוין, מעולה, מעולה. הרב יסכן זכות נתן בנזיאל מסיעת ותשמע, תגן עלינו ועליכם אלף המגן וכן ירצה ונמר המנראה לי בפינה טיפה מסוכן, אז פה ככה, שולה, אתה יודע, אני אימפרקטיבי הרב, אתה יודע. בקיצור, טוב, רבו יסעס, כמו שאמרתי, כי אתה רוצה לדעת מי החתן אצל החסידים, תראה מי הכי צעיר עם שטריימל, אצל הליטאים, עם עניבה לבנה, אצל הספרדים, אתה בא לחתונה ספרדית, מי החתן? שימי לב, הוא על הכתפיים בדרך כלל, כן, הוא על הכתפיים, יש חפלה וזה, כולם רוקדים, כולם שמחים על זה, הוא על הכתפיים. טוב, בקיצור, הלכת לבני עקיבא, הגעת לחתונה של בני עקיבא, ואתה לא יודע מי החתן, מי החתן בני עקיבא? שימי לב, הוא היחיד בעולם עם גרביים, כן, כולם סנדלים, הוא היחיד בעולם שעם גרביים, כן, רבו יסעס, הגעת לחתונה, שאתה באת מלא חסידים צעירים עם שטריימל, כן? מלא ספרדים על הכתפיים, מלא ליטאים עם עניבה לבנה, אתה אומר, ריבונו של עולם, יבואי, צ'יצ'ו, מי כאן החתן? מי כאן החתן? אומרים רבותינו בעלי המוסר, פשוט מאוד, תחכה אחרי האירוע, ותראה מי שלוקח את הכלה הביתה. מי שלוקח את הכלה הביתה, זה החתן, זה החתן, וככה זה אחרי שבועות, אחרי שהוא אחרי מתן תורה, מי שעדיין ממשיך את התורה, את האש של התורה, כל הזמן, לבאור להשם, לבאור, לא להיות רדודים, אתה יודע, מי כאן, צריך לבאור, צריכים לבאור להשם יתברך, ולכן אסור לאבד את האור של התורה, אפילו לרגע אחד, כן, הרבי מקוצקי אומר, כי הם חיינו, אני, בעזרת השם עכשיו נדבר ביחד, נתחזק ביחד, אומר הרבי מקוצק, כי הם חיינו ואורך ימינו והם נהגי יומם ולילה, הוא אומר נהגי זה כמו הגה, שיש לך הגה, הגה כמו הגה, אדם שלומד תורה, זה הכל, רבו חבר מקמניץ, אחד מגדול העולם, יום אחד הוא שמע איזה דרשן אחד שאומר, רבו ישראל, תירה, אתם יודעים שאתה יודע, תירה, הם לא רואים תורה, אומרים תירה, זה עם הרוק, זה הולך טוב כי אין מים אל התורה, אז כאילו זה שיחה שוטפת, כן? אז הוא אומר, התירה זה כמו אוויר לנשימה, כמו אוויר לנשימה. רבו חבר תפס את הדרשן למה שאמרת יפה, אני חושב שאתה טועה אבל. התירה זה לא אוויר לנשימה, תורה זה הנשימה בעצמה. היא לא אוויר לנשימה, תורה זה הנשימה בעצמה, תורה זה הכל, אדם שחי תורה, ופה ברוך השם במקום היפה הזה, שיש כאן שיעורי תורה מבוקר עד ערב, צריכים לדעת שהכל זה אש, אסור לאבד הרי אש, גמרא מסרת סוכה כ"ח עמוד א', הגמרא מספרת, כל מיני אמוראים שלא הלכו ארבע אמות בלי תורה בלי תפילין, הגמרא מספרת רבי יוחנן, שלא הלך ארבע אמות בלי תורה בלי תפילין. בואו תשמעו שאלה של רבנו בן ישראי, שואל הבן ישראי, מה זאת אומרת, זה השבח שלו, שהוא לא הלך ארבע אמות בלי תורה בלי תפילין, שואל הבן ישראי פשיטה, שמעתם את השאלה חבר'ה? עושים את השאלה, כן? זו שאלה של הבן ישראי. כתוב בגמרא על השבח של רבי יוחנן, שמה היה השבח של רבי יוחנן? שהוא לא הלך ארבע אמות בלי תורה בלי תפילין, נכון? הוא לא הלך. שואל הבן ישראי פשיטה, תבינו איפה הבן ישראי אחז, כאילו הבן ישראי אומר מה מעלה בזה, מה כתוב ודיברת בם, ולא בדברים מטילים, זאת אומרת הבן ישראי לא מצליח להבין, הוא לא מצליח להבין, מה זאת אומרת, מה פשוט שלומדים תורה, מה יש לעשות, מה יש לעשות, לומדים תורה, מה יש לעשות, היה אחד פעם איזה אחד שהיה עשיר גדול, אתם יודעים, הרבה רוצים להתחתן עם בנות של עשירים, למה שהוא חי ללמוד בכולל בשוב הדעת, ואתה יודע, אפילו כאלה שבאים לא לשם שמיים, אתה יודע, הוא רוצה את הכסף, הוא לא בא לשם שמיים, היה איזה עשיר אחד גדול, שבאמת היה איזה חתן שמסכן היה נבח, לא היה לו כסף, אבל הוא רצה להתחתן עם הבת של העשיר, אז הוא בא לעשיר, הוא אומר לו, אני רוצה את הבת שלך, הוא אומר לו, כן, ומה כבודו עוסק? הוא אומר לו, אני קבלן,
ושואל אותו, עשיר, מה אתה בונה? אומר, אני בונה עליך. מה אני בונה? אני גם לא... אני בונה עליך, נשמע, מה אני בונה? בונה עליך, צדיק. בקיצור, אתה יודע ככה זה עובד. אז היה פעם איזה אברך שהגיע, איזה עשיר אחד שהייתה לו בחורה, הייתה לו ילדה, מכוערת כמו הלילה, משהו מפחיד, חבר על הזמן, כן, פוגעת באיכות הסביבה, באמת, משהו מפחיד, אתה יודע, יפה מרחוק, אבל מאוד מאוד רחוק מיפה, מפחידה, חבר על הזמן, אתה יודע, 4 על 10, ברום 10, היא רשות בפני עצמה, חברת החדר, שתי משמור. בקיצור, הוא בא לפגישה, שאל, כל זה בשבילי, משהו חבר על הזמן, כן? אז בקיצור, אמר השיר לבת שלו, תראי, אני יודע שאת מכוערת, כן? כמו שאת יודעת, אני יודע ואת יודעת שגיצור מכוערת, לכן מי שירצה אותך לא רוצה אותך, הוא רוצה את הכסף שלי, לכן כל מי שבא חייב לעבור דרכי, אני אראה שהוא רוצה אותך לשם שמיים, לא בשביל הכסף. אמר לו, אבא, אין בעיה, בסדר גמור, אין בעיה, בסדר גמור. הגיע לבחור, מגיע, שואל אותו הוא השיר, נו, מה כבודו אומר? אמר לו, אני רוצה להתחתן עם הבת. אמר לו, תגיד לי רגע, ומה תעשה אחרי החתונה? אמר לו, אני אלמד תורה, בעזרת השם יתברך. אז השיר שואל את החתן, נלמד תורה, ומה עם כסף? אומר לו, השם יעזור. אומר לו, ואם יהיה ילדים, מה תעשה? אומר, נלמד תורה. אומר, כן, מה עם כסף? אומר לו, השם יעזור. ואם יהיה 5 ילדים, אז מה תעשה? אומר, נלמד תורה. אומר, מה עם כסף? אומר לו, השם יעזור. אומר, ואם יהיה 17 ילדים, מה תעשה? אומר, מה תורה? מה תעשה? השם יעזור. יצא החוצה, הבת אומרת לאבא, אבא, איזה צדיק, אה? איזה בעל אמונה, השם יעזור, השם יעזור, אומר, כן. אומר, לאבא הוא בעל אמונה, רק למה הוא מצביע עליי? שהוא אומר, השם יעזור, השם יעזור, כן. למה הוא מצביע עליי? יצביע למעלה. למה הוא מצביע עליי? אני כבר ממשיך את הוורד, אבל נזכרתי בעוד דבר, כן? איזה ראש ישיב אחד. מסר שיעור ברמב״ם, אתם יודעים, כתוב בגמרא, מסכת פסחים, מ"ט עמוד ב', הגמרא מספרת שם, דף שלם, להיזהר מעמי ארצות, שאסור להתחתן עם בת של עם הארץ וכולי. וגם אדם צריך להיזהר, שלא ימכור כל אדם מה שיש לו, וישא בת תלמיד חכם. היה איזה ראש ישיבה אחד שדיבר ואמר, רבי ישראל, תקשיבו מה כתוב כאן בגמורה, פסוחים ממתת וברמב״ם, שהאדם צריך להתחתן עם בת של תלמיד חוכם. ואז הוא אמר, יש היום רעה חולה. היום אנשים יש רעה חולה. רוצים לחתן את הבת עם השירים, עם הארצות. חתן את הבת שלך עם אברך, אז מה קרה? אז יש לו רכב. שאתה לוקח ימין או לוקח שמאלה, אז מה קרה? אז מה יש? אז אין מד של דלק. מה קרה? דבר ששמו עם עיניים, שורה בברכה, אז גלגל אחד של פיה, אחד של קאיה, אחד של סובארו, אחד של בימבה, אז מה קרה? אז מה קרה? מה יש? תחתן! למה אתה הולך לבד של עשיר? אתה רוצה כסף, אה? כתוב ברמב״ם, זה רעה חולה. ככה אמר להם הראש ישיבה. אחרי שבוע, החונדול הזה, חיתן את בנו עם הבד של העם הארץ של השכונה. עכשיו, העם הארץ היה אחד שבוקה דה אלטמן נשאב מדוכתה, אחד שיש לו תואר בי אי ראשי תיבות בוגר אברבנאל, אבל אדם גמור על כל הראש. אמרו לו, כבוד הרב, בא אליו איזה אחד, אמרו לו, רבנו, מחילה, מחילה. אתה שבוע שעבר, דיברת ברמב״ם, שהאדם צריך לקחת בת של תלמיד חוכם ולא בת של עם הארץ. אמר לו ראש ישיבה, נו, מי כמוך יודע, כמה קושיות יש על הרמב״ם? אבל כל הקושיות, מי מיישב? הכסף, מישנה, כל הקושיות. יש הרבה קושיות על הרמב״ם, אבל הכסף מזה, יש כסף במקום מסודר. ראי ורבותיי, אני חוזר שוב פעם, רבותיי, מה זה לבאור להשם? איך נזכה בסייעת נשמעי לבאור? שואל הבן ישראי, אדם שלא הלך 400 בלי תורה, בלי תפילין, פשיטה, ודיברת בה, ולא בדברים בטלים. אז מה החידוש? אומר רבי ישראל, אני אגיד לכם מה הפשט. ככה אומר רבי ישראל, אומר, יש אדם מגיע בבוקר, אתם יודעים, אברכים מגיעים בבוקר, אז יש להם אנרגיות, הם באים חבל על הזמן, הם לומדים אש, לומדים איי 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 איי, לומדים בקול רם, בצעקות, אבל לאט לאט בצהריים, אתם יודעים, בפרט אחרי אחות הצהריים, פתאום אתה שומע את העייפות, ואז אתה רואה לפעמים דרשים נופלים, אתה יודע, מזרח, מערב למעלה, למטה, לאט לאט, דרשים, ויש כאלה גם נוכרים, אתה יודע, זה עובר למקם נחור, אתה יודע, מתחיל נעוואן, אחרי זה עג'ם, אחרי זה חוסייני, יש כאלה פייסל חוסייני, זה משהו מפריד, חבל הזמן, כן? זה חבל הזמן, כן? אני בתור מרצה בקיא בכל סוגי הנרדמים, כן? אני מכיר את כולם, כל סוגי הנרדמים, יש כאלה נרדמים בשיעור, יש כאלה נפטרים בשיעור, אז שהוא לא שים לב, כן? רק המרצה שם לב, כן? אתה יודע, הוא נפטר לפני שאתה מגיע, עם עיניים פתוחות, מסתכל, נכנסים לו זבובים לב, יוצאים, אתה לא שים לב שהוא בכלל נפטר. אתה יכול לקלל אותו, אומר חזק, יש הכוח וכן למר, אתה יודע, הוא איתך ביחד, זה משהו מגניב. רבותיי, זה חבל על הספן. בקיצור, זה אנשים שנרדמים בשיעור, עייפים, חבל על הספן, עייפים. היה איזה אחד שנרדם בשיעור דף יומי, נרדם, כל הזמן נרדם, עייף. שאל אותו הרב, תגיד לי רגע, אם בשיעור אתה נרדם, מה אתה עושה בבית? אמר לו, כבוד רב, אני חוזר על השיעור. אני עושה, כן, נרדם יותר, כן. אז אחד הגיע לרב שלו, אמר לו, כבוד רב,
כבוד הרב, הייתי בהרצאה שלך אתמול, הרב, איזה דרשה, כבוד הרב. לא ישנתי כל הלילה. לא ישנתי כל הלילה. אמר לו, למה לא ישנת כל הלילה? אומר, כי ישנתי כל הדרשה שלך, שתהיה בריא, כן? הרסת לי את השינה, אתה יכול להיות מרדים באיכילוב, כבוד הרב. חבל לך על הזמן, חבל על הזמן. איזה רב אחד שדיבר, מישהו נרדם לו בשורה הראשונה, אז אומר, לאיזה שילדו, תאיר, תאיר אותו. אומר, כבוד הרב, אתה הרדמת אותו, אתה תאיר אותו, כבוד הרב. מה אתה רוצה? סתם התוצאות, זה הפה שירדים, זה הפה שיעיר. היי, רבו ישראל. אז אומר, הבן איש חי, אדם בא בבוקר ללמוד תורה, הוא בא עם כל הגשמק, הוא לומד, איי, איי, איי. אבל בצהריים, אתם יודעים מה זה נשמע אחרי ארוחת צהריים? אברכים בצהריים קשה, אני עם ראש כולל, אני אומר, אברכים בצהריים קשה להם קצת להתניע, אחרי ארוחת צהריים, ואחרי מי שבכלל ישן צהריים, זה קשה להתניע, לאט לאט לקח איזה 10 דקות, זה לא כמו בבוקר, שעה לבוקר בן אדם באריה, בצהריים, קצת קשה להתניע, אז זה נשמע בדקות הראשונות כמו התיקון של ליל שבועות, אתם מכירים את התיקון של ליל שבועות? בתיקון בליל שבועות כולם בהתחלה באים באורות, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, נכון? ופתאום בשלוש בלילה הם נמצאים בהידרה, אתה שומע ככה. זה שמע כמו המאזין, הלך להשפוז, השם ישמור, נכון? אתה יודע, כולם עייפים. אני בדקות האלה אומר, כהנים החוצה, זה בית העלמין, השם ישמור, זה כמו אל מלא רחב, פחד פרדים, חבל, הספן. אז לכן, אתה יודע, אתה מסתכל, אתה אומר, ריבונו של עולם, ככה זה בהתחלה. בהתחלה קשה, אומר, ובלילה בכלל, בלילה, אנשים פה, אתה יודע, עושים כל הלרב, ואחרי זה חוזרים הביתה. אז אברך נורמלי, איך מורנו הראשון לציון אמר, כל אברך, חייב שיהיה לו גם סדר רביעי, נכון? הראשון לציון אמר שכל אברך צריך שיהיה לו סדר רביעי, כמו שחזוני שאמר, צריך שיהיה סדר רביעי, מה לה, אתה הולך לישון כמו תרנגולת, צריכים ללמוד כמו שצריך. והנה מוריי ורבותיי, אני אומר, כל אברך צריכים לישון ללמוד עד מאוחר, אבל אתם יודעים, בדרך כלל שבן אדם מגיע מאוחר בלילה, אחרי שכבר, אתה יודע, היה, ובפרט אלה שעובדים, ואנחנו רוצים גם בבית לפתוח ספר, ופתאום אתה רואה, אתה יודע, הוא רואה את הספר איזה 5 פעמים מולו, ואתה יודע, הוא עייף, אבל הוא לומד, אתה יודע, וגם עם השפתיים, אתה יודע, ככה בא עם הקוואקווה, בקטנה כזה עם השפתיים, ככה, אתה יודע, על רטט כזה, אותו מצב שקט, ככה, פחות או יותר, ככה הוא עובד. אומר הבן איש חי, השבח של רבי יוחנן, ודאי שאנחנו, זה הבן איש חי בדרגה שלו, ודאי שגם אנחנו לא הולכים 400 בלי תורה ובלי תפילין, אבל מתעייפים במשך היום, בבוקר חזק, בצהריים פחות חזק, בערב פחות חזק, ובלילה מאוחר עייפים מאוד. אומר אצל רבי יוחנן, מהבוקר עד הערב, הוא לא פסק 400 מאותו שטייגן שהיה לבוקר, ככה גם היה בלילה, זה השבח שלו, כן? אז כמובן שאנחנו לא בדרגות האלה, אבל קצת, רבותיי, קצת, להתעורר, קצת בסייעת השם להתעורר, ואני איתכם דווקא רוצה להתחיל ממשהו מעניין. שאתם יודעים, צערי הרב, אתם יודעים, יש חבר'ה צעירים בפרט, שרואים היום ברחוב, ואתה יודע, ברוך השם מצד אחד, יש היום ברוך השם מלא ישיבות, מלא כוללים, ברוך השם נפלא, מדוק בדבש. ובאמת לא היה כזה דבר בכל הדורות, כל כך הרבה ישיבות, בחורי ישיבות, ואברכים, בן ברד יוסף, בן ברד ליין. מאידך גיסא, אתם יודעים, כמו שזה עולה, ככה, יש גמרא מסכת נידה, דף י"ז, שם הגמרא מדברת, על הציפורניים, אדם שגוזר ציפורניים, כן, מוציא אותה גם מועד קטן. כן, אדם גוזר ציפורניים, יש תומה של הציפורניים, ולא לעבור על הציפורניים, שיולדת לא תעבור, ושם אם היא נפל, אז להוציא את זה מהחדר, או להזיז את זה, בקיצור, כולם מכירים את זה, כתוב בשולחן או בסימן רס"ב. בקיצור, צריכים לדעת שהציפורניים זה תומה. אומר מרן החידה, התומה הזאת קצת ירדה. קודם מרן החידה, שלא תחשוב שהתומה ירדה כי אין תומה. לא, פשוט הקדושה ירדה. כן, וזה כנגד זה, ברא אלוקים. זאת אומרת, יש תומה וקדושה, הם חייבים ביחד להיות באותו מלא. מצד אחד, מה שהם רואים מלא, השתבח שמולד בחורי ישיבות, בני תורה. מי דרגיסה, פתאום תורה בן. אבא שלו ראש כולל, אמא שלו גם צדקת עם זקן ראש ישיבה, חבל על הזמן, אתה יודע, יש לה זקן, אתה יודע, עם קסקסים, משהו, חבל על הזמן. יש לה גבה אחת מחוברת, שרים לה בליל הסדר אחד, גבה, באמת צדיקים, אתה יודע, ואבא צדיק מעשרת הבפלות, לא מדלדל אפילו ביום חול, אתה יודע, יש לו עירוב מהסלון למטבח, הוא שותה בנטלה, חבל צדיק, חבל על הזמן, באמת, אבא, חבל על הזמן, באמת צדיק, בשמיטה הוא מתפנה בגניזה, כי הוא שתה אין שולצר בדין, הבן אדם צדיק, חבל על הזמן. פתאום בא לך ילד עם מכנסיים צמודות, אתה יודע, הוא לא יכול ללכת, הוא רק קופץ, משהו מפחיד, חבל מה, כן? וזה תספורת של אדמו"ר מקלמנטינה, ואתה אומר, ריבונו של עולם, אבא שלו אדמו"ר מקוצק, ואמא שלו גם קוץ ודרדר, על מה אתה מדבר? איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? מה הולך כאן, רבי ישראל? מה הולך כאן? ואתה באמת שומע, מצד אחד, ים תורה, מצד שני, מה קורה כאן, ריבונו של עולם, מה קורה? הבחורי הישיבות שלנו, כן, כולם צדיקים וקדושים ודורים, אבל פתאום תורה אחד, אתה יודע, בגדים צמודים כאלה, לא שייך, ויש שם באופנה, אתה יודע, מכנסיים צמודות, בלי גרביים, אתה יודע, עושים לבוד מהמכנס לנעליים, זה משהו יפה. ויש כאלה שיש להם גרביים, אתה יודע, זה גרביים של תינוקות, הם מכנסים לגני ילדים, ומפלחים גרביים לתינוקות, זה גם גזל, דרך אגב, כן? אתה רואה בן אדם בן 40, גרביים של חתחתול, אתה אומר, ריבונו של עולם, מה נסגר כאן, רבנו, מה נסגר עם הבן אדם? רבותיי, תקשיבו טוב, צריכים לדעת, יש כאן שורש. ואני חושב שפרשת קורח, יש בה הרבה תשובות לענות לנו בסייעת דשמיא, ובואו נשאל קושייה אחת, קושייה אחת ידועה, אבל ננסה רגע, תלדו קטן, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו.
תודה רבה גם לכם צדיקים. רבותיי, שאלה לי אחרי מקורח. קורח היה חונדו לא קטן, ולפני שאני מדבר על קורח, אני רוצה להזכיר מה שאמר הרבי בקוצק. פעם אחת הגיע אחד התלמידים לרבי בקוצק, אמר לו, רבי, אני בצער גדול. אמר לו, מה קרה? אתם יודעים, פעם היו חיים את הפרשיות, חיים את הפרשיות. אמר לו, מה קרה? אמר לו, הפרשיות קשות, אז המרגלים, בשלח, אחרי זה קורח, המתעוננים, חטא העגל, אני קשה לי, עוד פעם מזכיר. אני כבד עליי כך הרבה עבירות, בחומש אחד. אמר לו הרבי בקוץ, תרגע צדיק, מעבירות האלה נהיה חומש, נהיה תורה. אנחנו מהמצוות שלנו לא נהיה אפילו איזה הלכה אחת, איזה פסוק אחד. הם מעבירות שלהם יצא חומש. אז כמובן שגם מה שנדבר על קורח ועל הדתו וכו', זה רק בגדר תוראי וללמוד אני צריך. כן, ללמוד, צריך לדעת איך להוריד את הדברים, אנחנו נהיה בכלל השגה. מי אנחנו בכלל שנדבר, אבל כמו שאמרנו, צריכים לקבל חיזוקים, וכמו שאמרתי בהתחלה, תוראי, וללמוד אנחנו צריכים. שאלה אחת קטנה, רבי ישראל, שאלה. מה קרה, זו לא שאלה שלי, שואל את זה הגאון רבי יוחנן בן מאיר בספר דעת תורה. הוא שואל, מה קרה שקורח עכשיו נזכר? לחלוק על אליצפן, שמע שאליצפן, בן עוזיאל קיבל את הכהונה. מה קרה נזכרת עכשיו? זה היה מזמן, מה קרה עכשיו נזכרת? נזכר עכשיו? היה מזמן, מה קרה עכשיו? קורח נזכר, לקח את זה, כל הידע, כולם קדושים, ובתוכם השם, ומדוע תתנסו על קהל השם? תגידי, קורח, מה קרה לך פתאום? איפה היית עד עכשיו? מה קרה? זה שאלה ראשונה. שאלה שנייה, כתוב בוקר, ויודע השם את אשר לו, נכון? מה יש בבוקר? אז קודם כל כולם יודעים שבוקר זה באמת, רבותינו בעלי המוסר אומרים שאם אדם רוצה לדעת מי זה עבד השם, שיראה בבוקר איך הוא קם בבוקר, כן? אנשים בבוקר ישתבח שמולד, איך הרבי מקריצ'ן אפיה אומר, השעון מעורר אותו, והכל כל יעקב, אבל הוא דופק עליו, הידיים ידי סף, אתה יודע, הכל יעקב, אבל הוא דופק. זה בחור אחד שהגיע ב-11 בבוקר למשגיח, אמר לו, עכשיו מגיעים, 11 בבוקר? אמר לו, כבוד הרב, קמתי בבוקר ב-6. היצר הטוב אומר לי, קום. היצר אומר לי, תישן. יצר אומר לי קום, יצר אומר שן, תקום, תישן, דקום, תישן. אומר לנו, מה נסגר בסוף? אומר, ביקשתי מהם שיתווכחו בחוץ, מפריעים לי לרדם, כן? וככה הגעתי ישר, כן? בקיצור, אתם מכירים את זה לפעמים, השטחן. השטחן שואל את אבי הקלה, מתקשר לשטחן, אומר, תגיד לי, מה אני שמעתי? שהבחור נוהג? אומר לו, כן, אל תפחד, הוא נוהג, אבל זה בלי רישיון, אל תפחד. כאילו הוא לא עשה נגד הישיבה להוציא רישיון, הוא נוהג בדין חינוך, אתה יודע, לא, כן? היה סיפור דרך אגב, לא מזמן, שבחור ישיבה אחד, כן, אתה יודע, ילד, נער. קיצור, נסע למשפחה ללונדון, והוא רצה לנסוע ברכב. הוא לקח כרטיס של אחד החברים שלו שיש לו רישיון, שכר רכב בלונדון, ונסע רכב בלונדון, השם ישמור ויציל, כמה עבירות עשה עמי. טוב. נסע שם ללונדון, אתם יודעים, בלונדון, מי שפעם היה בלונדון, ההגה בצד ימין. עכשיו, אין לו רישיון, וקיצור, רבותיי, נוסע, הוא שכר רכב לא על שמו, ונוסע, הוא נוסע, בטעות במקום לקחת ימינה, הוא לקח שמאלה, כי הוא לא שם לב. נכנס לכביש ראשי, הוא שם לב שזה טעות, הוא רצה לחזור. אתם יודעים, היחידים בעולם שעושים רוורס בכיכר זה ישראלים, אין דבר כזה. בכל חוקי התעבורה בעולם לא מצא אחד שעשה רוורס בכיכר בכביש ראשי, רק ישראלים. עושים רוורסים, הוא טעה, הוא עושה רוורס. רבותיי, תקשיבו טוב, הוא עשה רוורס שם בכביש הראשי, ופתאום הגיע הרכב מאחורה, פלאק, נתן לו מכה, ברוך השם, לא קרה שום דבר בנפש, הרכבים קצת השתפשפו, אבל התנועה נעצרה, ואז באה המשטרה. אמר לעצמו, ריבונו של עולם, זהו, נגמר הסיפור פה. אומר, עכשיו הגיע שוטר, על איזה מהם מתוודא? על הראשונות, או על האחרונות, על הרישיונות, או על הכיכרות, על החריקות, על מה אני אתוודא? מה אני אגיד לו? מה אני יכול להגיד לו? כל מילה אני אסבר את עצמי יותר. אתם יודעים, היה פעם איזה אחד שהיה שיקור, הוא נסע שיקור, ועצר אותו שוטר. הוא עבר באדום. אומר לו השוטר, מה, אתה לא ראית את הרמזור? אומר, את הרמזור ראיתי, אותך לא ראיתי, אדוני השוטר. אומר לו, טוב, רישיונות בבקשה. אומר, זה אצלכם כבר חצי שנה. אל תגיד לי שאיבדתם לי את הרישיון, אדוני השוטר. אומר לו, בוא, אתה נראה לי מסור. אומר, לא מסור, לא, לא. אומר, לא, בוא תעשה בדיקת ינשוף. אומר, בבקשה, קיבלת. רורו, רורו. אומר, לא חיקוי של ינשוף, יא חונדול. בדיקת ינשוף. אומר, למה אתה מתכוון? אומר, בוא, תלך שנייה פה על הקו ישר. אומר, קודם כל תיישר את הקו. אתה יודע, קיצור, בלגן. כל מילה הוא מסבר את עצמו יותר. הוא קלט שעומדים לתת לו דוח, ברח לבית. ברח לבית, נכנס לחדר, נרדם. אחרי 5 שעות הוא שומע דפיקות בדלת. מי זה? משטרה. בויה, משטרה. מה אתם רוצים? לדבר. כמה אתם? 2. אומר, אז דברו ביניכם. מה אתם רוצים ממני, כן? אומרים חביבי, לא, רוצים לדבר איתך, אמר, בסדר. כן, פותח את הדלת, what can I help you, מה אני יכול לעזור לכם? אמרו לו, יש לנו מידע שאתה נסעת בשכרות. ועברת באדום, אומר, חבר'ה, לא היו דברים מעולם, נראה לכם שכרות? אמרו לו, חביבי, יש לנו מידע וזה אתה.
אמר להם, מה הראיה שלכם? אמרו לו, חביבי, שברחת, גנבת את הניידת, כן, הוא ברח הביתה עם הניידת, הניידת פה למטה, חביבי, זה הראיה הכי גדולה שיש, כאילו, אתה יודע, אדם עושה שטויות, הבחור אותי כזה מסכן, מה יגיד עכשיו? מה יגיד, הגיע שוטר, מה הוא יענה? מה הוא יגיד? איי, תשמעו טוב, רבי, תשמעו טוב. פתאום הוא רואה שהשוטר מגיע לאום מאחורה. זה שנכנס עכשיו, הוא מאחורה, לא אשם. מה הוא אשם שבן אדם עשה רוורס, באמצע כביש ראשי? רבותיי, פתאום הוא קולט אחרי 2 דקות, ההוא מאחורה יוצא מהרכב עם הזיקים. הוא אומר, אבויה, צ'יץ' ואירניה, הוא אומר, אם הוא לא אשם ועם הזיקים, אני עכשיו הולך לגרדום, לחבל, לאן אני הולך? הוא אומר, ריבונו של עולם, היה נחמד כאן בעולם, מה קורה? רבותיי, אחרי 1.5 דקות מגיע לו השוטר, אומר לו, סע, סע, חביבי, סע. ראית את השיקור הזה מאחורה? מרוב שהוא שיקור, הוא טוען שלקח את הרוורס בכביש ראשי. אתה מבין מה קורה כאן? תראה מה, זה השגחה פרטית. אתה אומר לו, כן, לא יודע מה קרה לו. שייך עליי, שייך עליי. איזה רבי סי, זה רישיונות, רישיונות. אני חוזר שייך. קיצור, כמו שאמרתי, רבי סי. מה, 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 עשה השטחן, מתקשר אליו, והוא אומר לו, שמע, אבא של הקלה, מה אני שומע? שהוא נוהג? לא, בלי רישיון. מה אני שומע? שהוא מתפעל ב-11? הוא אומר, לא, זה לא בכוונות ב-11, פשוט אין מניין אחרי. הוא רוצה, זה התפעל אחרי, אין מניין אחרי, לא מגיעים, הוא לא מגיע, הוא לא מגיע, וואי וואי וואי, רבותיי, תקשיבו טוב, רבותיי, מה קרה לקורח, כמו שאני חוזר עוד פעם, מה קרה לקורח? מה קרה, נזכרת עכשיו, וגם את השאלה השנייה, מה זה בוקר? בוקר ויודע השבט אשר לא, אז אמרנו, בוקר דבר ראשון, זה לא קשור לשיחה שלנו היום, זה מוסר על הדרך, זה רבותינו בעלי המוסר אומרים, מי שרוצה לדעת מי זה עבד השם, יראה לפי הבוקר על ההשכמה, כתוב בגמרא מסרת פסחים דף חפי, אומרת הגמרא, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, ובכל נפשך ובכל מאודך. מה זה בכל נפשך? אומרת הגמרא, אפילו נוטל את נשמתך. מה זה נוטל את נשמתך? אתם יודעים, אדם שישן, כתוב בזוהר שזה 1/60, יש כאלה שזה יותר, אתה יודע, יש כאלה זה 20, יש כאלה, כל אחד תלו איך שהוא ישן, כן? אבל לפחות 1/60, נכון? לפחות. אז בעצם אדם שנרדם, בעצם הוא מת. אומר מר פרמשטן, אפילו נוטל את נשמתך, אפילו שאתה ישן ואתה כביכול בלי נשמה, ואהבת את השם, תקום המיטה בקפיצה, קום בקפיצה. היה כאן יהודי קדוש בירושלים, הרב ציון ברכה, כן, כן, שמעתם, נכון? הוא היה קם, אומרים שהוא היה זורק את הסמיכה, הוא היה זורק את הסמיכה והיה צועק בחצות, בואי אמא, השכינה, בואי אמא, היה צועק, צריך לקום, מריצה, הרב שלמה לוינשטיין מבני ברק, ידיד נפשנו ואהובנו, פעם סיפר שהוא ראה את הרב אליושיב, כן, נתנו לו לבוא לראות איך הרב אליושיב קם, אומר, אתה רואה בן אדם בן 90, כן, בן 90, קם, זורק את הסמיכה, מנענע את הרגליים, הולך לכיור, קור הירושלמי, 1 בלילה, ושופך על עצמו על הפנים, יקרא להיות ער, להיות ערני, זה בוקר, ויודע שמי שרוצה לדעת אם הוא ירא שמיים, הוא שייך להשם או לא, כל דלי בבוקר, אתה קם באהבה, בחשיקה, בחפיצה. טוב, עד כאן רבו ישראל, עד כאן, זה וורט על הדרך. אבל מה יש בבוקר? אז אומרים בשם הרבי מאלכסנדר, אשמח מוישה, אומרים, אשמח ישראל, סליחה, אומרים שהוא אומר, שידוע שהצדיק בלילה עושה תיקונים. אתם יודעים, סיכון מכירים סיפורה בעל שם טוב, ידוע שהוא ידע בלילה, הצדיקים עולים להיכלות, היכלות מאוד מאוד שהם גבוהים בשמיים, וידוע, הספרים הקדושים מדברים על זה הרבה, שהצדיק לוקח את רבי נחמן ברסלב בספר אלוקי מוהר"ן ועוד הרבה, שהצדיק בלילה, כל הקשורים אליו, כל מי שקשור לצדיק, הוא הולך ומתקן להם את הנשמות, כן? הוא יכול לעלות לעליות של נשמות גבוהות מאוד. כל אחד עולה בלילה, אנחנו מגן אברהם כותב בסימן מ"ו, בברכות השחר, אומר שאנחנו מברכים שלא עשני גוי. מה זה שלא עשני גוי? שלא נכנסנו להיכל, הרי כל יהודי נכנס להיכל של הטומאה בלילה, ויצא משם בשלום, אני יוצא ויש לי חשק להתפלל, שלא עשני גוי, שלא נשארתי שם בהיכל של הטומאה. אז הצדיקים יש להם טיפולים בנשמות, אומרים שזה מה שמשה רבנו רצה לעשות. לכן משה רבנו אמר, לכו בלילה. מה הוא רצה שמה? שמלכו מה? שילכו לישון, ואז משה רבנו מה יעשה, הם ילכו לישון ואני בלתיים בלילה יטפל להם בנשמה. קורח הוא גם היה צדיק, למה היה צדיק? כתוב באריזל שכשם שיש כהן גדול, כך היה צריך להיות לוי גדול. ומי היה אמור להיות הלוי הגדול? קורח. קורח גם ידע את הסוד הזה של תיקון הנשמות, ולכן הוא החזיק אותם כל הלילה ערים. למה? שמשה רבנו לא יתקן להם את הנשמה. לכן בוקר, משה רבנו רצה לעשות, בוקר ויודע את השם גדול, הוא לא הסכים, הוא לא הסכים, זה אחד. טוב, אבל אני רוצה להגיד, בוא נשאר בשתי שאלות, אני חוזר לשאלות. אמרנו כל מיני תירוצים, זה צדדים, כן? אבל שאלה ראשונה, מה קרה שקורח התעורר? מה השאלה הראשונה? תעזרו לי. מה קרה שקורח התעורר? עכשיו, הרי חביבי, לצפה לפני כן מונה, מה קרה לזכרת עכשיו? ושאלה שנייה, מה זה בוקר? ויודע השבט אשר לא. רבו ישראל, אני רוצה, עכשיו, עד כאן השאלות, מי שמכיר את הדרשות, עכשיו המסר, המוסר, החיזוק, ואז יתרץ השאלות על הדרך. רבו ישראל, תקשיבו טוב. אתם בטח מכירים אנשים שבוכים, יש הרבה אנשים שבוכים בחיים. יש אנשים, זה התפקיד שלהם לבכות, הם כל הזמן בוכים. ואני למדתי מהניסיון שלי, שמי שבוכה יש לו הכי הרבה כסף. אתה יודע, בוכה, פלאק, פתאום קונה בית. בוכה, פלאק, פתאום טסלה. אתה אומר, רבנו, איך טסלה?
אומר, לא, חמותי, אבל נפטרה, כן, פירקו אותה בכף הכלא, אפה להביזה מעתיק. את יודע, מי שלא נוכל, לא אוכל. בוכה, בוכה, פלק. זה פילי פלאים. הבכיינים האלה זה עולם, זה חבל, אז הוא בוכה, בוכה, בוכה. זה היום ונורא. מי שבוכה, תדעו לכם של אחיו, זה ידוע. זה כמו אלה שמרחמים, הלאו על המנגל, אתם יודעים, על המנגל, יש תאו שמנפנף, כולם מרחמים עליו. אומרים לו, בוא, בוא, רבנו, בוא תאכל. מה אומר? לא, תודה רבה. אני נהנה לראות שאתם אוכלים, אל תאמין לו, אחי. שים עליו תצפית, הבן אדם כמו המעבדה ששעת נס, כל שלוש דופק אחד דוגמה, שים לב, שים לב, כן? במצטברת של הכולל לא אכלתי ישים 200 גדיים 20 ותורים בני עונה 14, כן? זה נקרא שהוא לא אוכל. זה מזכיר לי, באחד השבתות שהייתי בסמינר, כן, אחד, עושים הרבה שבתות סמינרים, אחד השבתות זה היה סמינר משפחות, טוב? יש ארגונים שמזמינים רב, אז הם עושים את זה ברחמים. הם מזמינים רב, לאט לאט לאט, לא עם הגרזל, לאט לאט. יש ארגונים שמסבינים רב, אז הם רחמים עליו. למה? הרב גם בן אדם רוצה ללמוד, מה? כל השבת רגיד ראש, מה אין ללמוד? כן, מה אין לנוח? כן? אז יש ארגונים שמסבינים רב, שני רבנים, שלושה רבנים, אתה יודע, רב בינתיים, אחד מדבר, אחד לומד, זה נחמד. יש ארגונים, הרי משלמים כסף שמביאים רב, כן? שלא בלטשרית, עד שהרב לא נפטר, לא עוזבים אותו, כן? מתחילת השבת אתה מדבר ומדבר ומדבר, עד סודה, אומרים בסודה שישית הרב קורס, אומרים שהשבת הייתה לא נשמת, זה שהתחיל אותה, תהיה נשמתו, צורה בצורה הג'חנו שמחלקים שם בסודה שישית, וקיצור ככה, טוב. רבותיי, אז בקיצור, היה איזה ארגון אחד, קמצן, מה זה קמצן, שיהיה בריא, זה הבא, בא לארגון הזה, הוא לא מוכר הארגון הזה, אני יכול לדבר, אף אחד לא מכיר אותו. הסביר אותי לפני כמה שנים טובות לאיזה סמינר, דרך אגב, בשנים האחרונות הוא נמחק, המרצים הפסיקו לעבוד איתו, כן, ראו שאי אפשר לעבוד איתו, כן, שאתה בא שמולד. שיעור לפני הנץ, שיעור בנץ, שיעור אחרי הנץ, שיעור בין הנץ לשקיעה, בקרף עין, בין השמשות, הרג אותנו, הרג. טוב, בקיצור, בן אדם, שלא יבלטה שחית, הוא משלם כסף, הוא רוצה שכל שקל תהיה לו כתובת. קמצן, מה זה קמצן? פעם אחת הקמצן הזה הלך עם אשתו ברחוב. המסכנה הייתה רעבה, הריח הריח של שוארמה, אמרה, וואו, איזה ריח, איזה ריח. אומר, בואי, תריחי עוד פעם, נעשה עוד סיבוב, בואי, תריחי עוד פעם, בואי, בבקשה. פעם אחת אמרו לו, דוד, אני חלמתי שהלילה קליטה לי שרשרת. אמרת, נהגי יפה, חלום הבא, גם מגילים בעזרת השם. קמצן, מה זה קמצן? יום אחד אמרו לו, שמע, דוד, אתה לא עוזר לי כלכלית, לפחות תעזור לי פיזית. אתה לא עוזר לי כלכלית, לפחות תעזור לי פיזית. אמר, בשמחה רבה, מה אני יכול לעזור לך? אמרו לו, קח את הילד עם טיפת חלב. הקמצן הזה לקח את הילד עם טיפת חלב. חוזר אחרי שעה עם ילד אחר. אומרת לו, בוא נהיה חונדול, זה אולי הבן שלנו. אומר, עזבי את הילד, מה את אומרת על העגלה? ילד יש הרבה כאלה בבית, עגלה כזאת אין להשיג, אחותי, זה קמצן, חבל על הזמן. חבל על הזמן, רבותיי, משהו רציני ביותר, טוב? שימו לב, שימו לב. היה לנו אחד בשכונה, נפטר, עליו השלום לא מזמן, כן? רק היום אני מבין איזה קמצן הוא היה, הייתי ילד בתהילים, כן? הייתי ילד של תהילים, הייתי הולך לתהילים בשכונה, אפילו שלא הייתי כזה דתי. צערי הרב, אני גדלתי עם ספר חילוני, אחרי זה הביאו אותי למזרחי. זה אותו דבר, זה גן חיות וזה גן חיות תנ"כי, אין הרבה הבדל ביניהם. אבל אתה יודע, אחרי זה נכנסתי לישיבה, אני תמיד אספר, אני וחבר שלי גרוזיני, זזה, סיפרתי לכם עליו, כן? יש לי חבר גרוזיני, זזה, הוא היום מבריא חשוב, זזה ענק, ענק, ענק. כן, משהו רציני ביותר, משהו רציני ביותר. כשהוא נפגש עם אשתו, היא כזאת קטנה, והוא אמר לה, שלום, אני זזה. אמרו לו, אני גם זזה, ברכה לגמרי, חבל הזמן, ברכה, עפה לגמרי, כן. אז כשהייתי קטן, הלכו לתהילים. ושם בתהילים, עכשיו אני קולט מה הוא עשה לנו, חבר'ה. היה הורג אותנו, שעה שלמה היינו קוראים את כל המשניות של שבת. כל הסבירות של שבת, כל התהילים של שבת, וכל הביע הרננות של הספרדים, יש הביע הרננות? מכירים את זה מ-א' השורר שירה, עטף תמות נפשי מות פלישתימה והקמצן אחרי זה עושה הגרלה על שלוק. אתה מבין מה קורה כאן? אבל זה היה קמצן! היה מביא במבה מהעודפים, אתה יודע, במבה בטנץ מרגפן, חבל, אז בל! פעם אמרתי לו, מה זה לא במבה טרי? הוא אומר, גם בן שלי אוכל מזה, בסוף הבן שלו נפטר, כנראה מהבמבה. קיצור, לא משנה. חבל, חבל, זה קמצן, חבל, אז בל, שימו לב טוב. קיצור, רבוי סי. אני ממשיך הלאה, אתה גם כזה, הזמין אותי הארגון הזה, דיברנו על אלה שבוכים, זה היה נוסח, אלה שבוכים. הזמין אותי הארגון, סיימתי את העונג שבת בשתיים וחצי בלילה. הוא לא עזב אותי, עד שלא, עד שהוא ראה, אמרתי לו, שמענו, שמענו, אבל לא יכול לדבר. לא יכול לדבר. אמר לי, בסדר, אתה יכול ללכת לישון. חבר'ה, אני משתדל מאוד, משתדל מאוד, גם אחרי דרשות בליל שבת. כמו שמרן, רבנו עובדיה יוסף תמיד היה אומר, לחזור ללימודים, לחזור לספר. ובפרט בליל שבת, החזון איש כותב, שאם גוי ילמד תורה בליל שבת אחרי חצות, מרוב הקדושה של הלימוד, הוא ירצה להתגייר ביום ראשון. כך אומר החזון איש. ואתם יודעים, הבעל שם טוב אומר, שאם מקווה הופך גוי ליהודי, מה מקווה יכול לעשות ליהודי? אז אני אומר, אם החזון איש אומר שאם גוי לומד תורה בליל שבת, רוצה להתגייר, אז מה קורה ליהודי שלומד תורה בליל שבת? חל, אבל חבר'ה, חזרתי באותו שבת, בעונג שבת, עליתי לחדר במלון, אני רואה שאני לא מצליח לראות את הספרים.
ראיתי את המיטה כפול 6, את המיטה. אמרתי, טוב, אין מה לעשות, הרי אני מקשר את עצמי לכל הסדינים המיתיים שבדורנו, ולכל הקריות אשר בארץ סבא פרט לרבנו הפוך, זכר צדיק וקדוש לברכה. הבאתי קביצה, בום, כן, הניגון של המערב של בלץ, ובום, קפצתי בפנים. קמתי מוקדם, רציתי ללמוד, קמתי מוקדם 6:30, אתה יודע, זה היה בנהריה, הכל מול הים, תענוג. ואתם יודעים, 7:30 כתוב בתוכניה במלון, קפה ועוגה. עכשיו יש כאלה חושבים שזה הלכה בשולחן ערוך, כאילו, תוכניה דוחה. הקפה אפשר, אין בעיה, מרן ביום חלק ד' תדיר אפילו עם חלב, אין בעיה. אבל עוגה, זה לילדים, זה לנשים שיש שם, זה לא לדברים. טוב, אני יושב שם לומד, ואני אכלתי לעצמי קפה. פתאום הגיע איזה אחד, השתבח שמולד, עם זקן גדול של השמיטה, משהו יפה. היה לו שפם עד אמצע הזקן, משהו ענק, זה ממש לוגיסטיקה שלמה, הזקן ככה, ושפם משהו חבל על הזמן, משהו כמו שלי כזה גדול. חבל, מה כן לך, אני אוהב את זה פרוע פשוט. היה לו שפם עד אמצע הזקן. ואני קלטתי, הוא היה ענק, הוא היה ענק. אתה יודע, הוא עלה פעם על המשקל, הוציא לו פתק, המשך יבוא, הוא ענק. ענק. ואני קלטתי, הוא הכין לעצמו נס קפה בנטלה, משהו מפחיד, חבל על הזמן. אני קלטתי שהעיניים שלו על הרוגלחים, היה שם רוגלחים כאלה ארוגים, שאמרתי, א', איך הוא יאכל לפני תפילה? ב', איך הוא יצליח לאכול עם כל הזקן והשפם, זה לוגיסטיקה שלמה, צריכים 3 אנשים, אחד תופס את השפם, אחד מחזיק פה, אחד מכניס את הרחם, מי שוחט, מי ממרס, מי לוקח את הדם, מי מקבל את זה, כן, אתה יודע, זה חבל על הזמן, איך אפשר להסתדר עם כל זה? חבר'ה, כנראה שתהיתי, הבן אדם חביבי בזריזות, הבזק. פתח את השפם, לקח את הרוג הלך, טאק! הרוג הלך נעלם. נעלם בנבחי הזקן, משהו חבל, מה אתה יודע? רבותיי, לא הספקתי, פעם אחת, אחת לאחת, אחת לשתיים, אחת לשלוש, אחת לארבע, אחת לחמש, אחת לשש, אחת לשבע. אני ספרתי 19 אכילות, 19 אכילות. הוא אכל, ואתה לא מרגיש את האוכל, פאק, פאק. אחרי זה הוא קם, הוא אומר לי, תגיד לי, הרב, יש כאן ברכה אחרונה, מה זה ברכה אחרונה? אתה צריך להגיד פתאום הקטורת, יש שם הברכה האחרונה. אומר לי, מה, מים אחרונים? אמרתי לו, כנס לברכה, מה מים אחרונים? אתה צריך ימית 2000, מים אחרונים? כן. הוא אומר לי, אי אפשר בורא נפשות? אמרתי, בורא נפשות? אתה יודע כמה נפשות עכשיו הרגת בצלחת, אחי? כן. בורא נפשות? אנשים אוכלים. תבין, הוא לא, זה מה שאני אומר. הוא אוכל, בכלל, יש כאן ברכה אחרונה בכלל, אחי, מה ברכה אחרונה? על מה אתה מדבר? טוב, רבי, שימו לב טוב. זה אנשים בוכים. אתה בוכה, קשה לי, קשה לי. מי שבוכה בדרך כלל? המתלוננים, מי שמתלונן, קשה לו. רבי ישראל, שימו לב טוב, תקשיבו טוב. זה פלא פלאים. גם בעבודה, אפילו בכולל, מי שיש לו כאן כולל יודע. מי האברכים, וגם בישיבה, מי האברכים ממורמרים? מה זה, זה לא כולל, זה לא תנאים זה? מה זה המשכורת? זה אלה שלא לומדים, זה הכי יפה. זה הכי יפה, אלה שלא לומדים, אתה יודע. הוא בא לך ב10:30, מערבב את הקפה, לאט לאט, רבה הראשי של קופיקס, אתה יודע, מכין את הקפה, לאט לאט. אתה יודע, המצמידים, הם לא עושים, יושב, לומד, אין תלונות. האלה שפחות מצמידים, פחות, רק תלונות. מה זה? למה ככה? למה שחרור במשכורת? מה קורה? מה? וואי, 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 שימו לב רבי ישראל, המתלוננים זה בדרך כלל אלה, זה בדרך כלל אלה שבאים, אמרו, הרב, סוף זמן, הוא משחרר אותנו. אלה שצועקים סוף זמן, רבי חנן אמיר תמיד אומר, זה אלה שמתחילת הזמן, ככה צועקים, ככה, הלב שלהם ככה אומר, רבו ישראל, זה תלונות, תלונות, תראו מה קרה לזה, אומר רבי רוחם ממיר, זה פילי פלאים, זה פילי פלאים, מה קורה כאן? אומר רבי רוחם, קורח, בהתחלה לא רצה לחלוק על משה רבנו, למה? כי בחטא העגל, משה רבנו היה, סליחה על הביטוי, כן? משה רבנו היה סלב, מה שנקרא, כולם אהבו אותו, משה רבנו, וואו, למה? גם הוא נלחם של עם ישראל, משה רבנו נלחם לעם ישראל, אומר רבי רוחם, שהייתה כאן מלחמה של משה רבנו עם ישראל, ומשה רבנו היה אהוד. למה השם יכרה פך בעמך, אשר רוצה את זה בכוח גדול, בית חזקה, עליו יוצאים. משה רבנו, מנהיג נאמן, בוכה לבעל עם ישראל ומסיח לבטל את הגזרה. אומר לה, השם יתברך, סלחתי כדבריך. סלחתי כדבריך. אז אני כבר מכיר אותו, אני חושב שזה הכל בסדר גמור, עכשיו שלנו, אני מכיר אותו, בואו שמכיר את זה. אחרי בואו, קיצור, צדיק זה. בקיצור, רבו ישראל. משה רבנו בחטא העגל, מה שנקרא, היה בעניינים, היה בחברה, הוא היה חזק בחברה, הוא היה חזק מאוד בחברה, ובגלל שהוא היה חזק מאוד בחברה, כל כך אמר, אני אהיה פה לבד, אבל שהגיע המרגלים, אז נהיה מרמרה, אתם יודעים מה זה מרמרה? אלה שאוהבים לבכות. רגע, שנייה, אתם הלכתם, מה אתם רוצים? מה? לא, תראה מה קרה במרגלים, כולם מתו, כן, אבל למה מתו? עזוב עכשיו למה מתו. למה משה רבנו כאן לא הצליח לבטל את הגזרה? זו חוצפה שאין כדוגמתה.
רגע, אתם, זה היה מרמרה שם, היה מרמרה, היה שם מרמור רציני ביותר. היה שם מרמור רציני בעם ישראל, מרמור כבד מאוד. מה היה מרמור? איך משה רבנו לא הצליח לבטל את הגזרה, למרות שהוא הצליח לדחות את זה, יום לשנה, יום לשנה, מ-40 שנה שלום רבנו מהקו האהוב. הוא הצליח לדחות את זה, יום לשנה, יום לשנה, אבל עדיין, מה זאת אומרת? למה ככה? יש להם תלונות על משה רבנו. א', לא הקשבתם למשה רבנו. בית, גם ש... לא הקשבתם, יש לכם גם תלונות, למה לא? זה נקרא, מה שנקרא אצלנו ביידיש, לשרוף את כל המועדון. והיה שם מרמור בעם, קורח קלט שיש מרמור, קורח קלט שיש מרמור, אמר זה הזמן עכשיו. זה, אז תראו מה זה רבו ישראל, שבעצם כל העניין של קורח, זה בדיוק כמו הרפורמה המשפטית, שזה לא קשור לרפורמה, זה קשור, הם פשוט לא רוצים חרדים, מפריע להם, כן? עד עכשיו זה הרפורמה, ואחר כך זה התקציבים, רבותיי, מה זה תקציבים? כמה מרוויח היום אברך, כן? עם הדתות, עם מה שתורמים בכולל, 1,500 שקל בחודש. אם הוא עושה תענית דיבור זה 1,600. אם הוא עושה מבחן, 1,700. אם הוא נכנס שירותים, מקבד וחליפה, אתה יודע, מתפנה עם חומרות, זה 2,000, אתה יודע, אברך שמרוויח 2,000 זה אברך הייטק, אתה יודע, משהו רציני. וכמה המדינה נותנת? כמה המדינה משלמת? המדינה משלמת לאברך 600-700 שקל. ואתה יודע, מה זה שם? זה שחוק? כמה ילדים יש לאברך? 20. אני יש לי רב כאן בירושלים, פה שאני מכיר, יש לו 22 ילדים. זה נכון לעכשיו שיצאתי מהבית, כן? זה משתנה כל כמה חודשים. נחמן, יצחק, יששכר, לוי, מאיר, וזה רק אחד. כל אחד 500. תכביל ב-22, שמשרד הפנים אמר, שמע, אין לי מקום באקסל. זה ים ילדים. שאתה בא עכשיו מולד, ים בילדים. עבודיי, מה יכול אברך לעשות עם מסכורת של 600-700 שקל? זה עושה צחוק, תגיד. מה? מספיק אוטוגלידה אחד שעובר. מכירים את האוטוגלידה? יש פה ילדים. מכירים את האוטוגלידה? יש כאן בירושלים אוטוגלידה. עובר כאן בירושלים, שלא עובר כאן בירושלים. כן, בבני ברק לא עובר, זה לא יש אפשר, לא יודע, לא יש אפשר. בבני ברק גם אסור לעשות על אש, אני גר, אסור גם לעשות על האש. עושים בשינוי, בגני יהושע, כלאחר יד, ככה, וגם עושים טיבול, דברים כאלה, מגעילים כאלה, יש שינוי, כמו שהחזון איש כותב, שיהיה שינוי בגוף האש. בקיצור, רבותיי, חבל על הזמן. אני גר בבני ברק, יש אולמות מאוד מאוד, זה שם 14 שקל מנה, זה משהו כמו שאתה, כן? אתה יכול לבלוע, אבל ללעוס אתה יכול, לבלוע זה תפילות, וסיימתי, תשמע. בקיצור, מה זה, זה? כן, בגלל הפעם שאלו את רב חיים קניבסקי, אז חזוני שאמר שלא ייפלו טילים בבני ברק. אז שלא ייפלו טילים בבני ברק. אז שאלו את רב חיים קניבסקי אם גם קירת הרצוג ופרדס כץ זה גם בקשר. אז הוא אמר, כל מי שמשלם לעיר זה כן נקרא, זה... בגמרא מסכת בבא בתרא, מי שמשלם לעיר, הוא נקרא בטריטוריה של העיר. בבני ברק לא ייפלו טילים, יש בזה כמה הסברים למה לא ייפלו טילים בבני ברק. הסבר אחד, כשהטיל עובר מעל בני ברק, הוא רואה שהכל שחור. הוא אומר, היינו פה כבר. נגוון. הסבר שני יותר מתקבל על הדעת, הטיל מגיע ממדינות ערב, זה ספרדים. הוא פוחד ליפול לסמינר אשכנזי ויגידו לו, שמע... אין לנו בעיה, היה משהו נגדך אישית, משהו אישית נגדך, אתה יודע, משהו כזה, כן, אתה יודע. אתה יודע, איזה מרוקאי, אחד בוזגלו, רצה להתקבל לישיבת פונוביץ'. אז הוא אומר, סלום עליכם, אני מרדכי בוזגלו. ובאתי להתקבל לפונובץ. אמר לו המשגיח, לא, בכלל יש לנו כבר טבח. אמר לו, לא, אני רוצה ללמוד. הוא אומר לו, הטבח לא רוצה ללמד את הטבחות, הוא רוצה להישאר הטבח הבלעדי. אמר, אני רוצה ללמוד תורה. אמר, תורה, סליחה, תירה, סליחה, אין לי מקום בחדר אוכל. אמר לו, אני אוכל אביא פלאפל מהבית. אומר, לא, אין לי מקום בסמדרש. אומר, אני מסתדר מהבית. אומר, לא, אין לי מקום בפנימיה. אומר, אני אביא מזרון מהבית. אומר, לא, לומדים כאן ביידיש. אומר לו, אני אלמד יידיש. אומר לו, צדיק, עברית אתה לא קולט. אני שם אומר לך תחפף, אתה לא קולט. איך תלמד יידיש, יא חונדול? איך זה יכול להיות? רבותיי, בקיצור על המעשה, זה לא סתם. ביחד. תגיד, הפוך, אז זה הדעה שנייה. לא, הפוך, זה כולם ביחד. לאחרונה התחילו להתחתן, אשכנזים וספרדים ביחד. בינתיים בחינוך מיוחד, לאט לאט זה כן, לאט לאט. לאט לאט זה כן, לאט לאט זה מתקדם. לכן אומרים, אחינו אשכנזים ואחינו הספרדים, כי אסור להתחתן אח ואח. בקיצור, שימו לב. שימו לב, רבותיי, שימו לב טוב. והנה, אז הטיל עולה מעל בני ברק, מה אומר, עברנו כאן. אבל מה באמת הטעם האמיתי? הטעם האמיתי, החזון איש אמר שבני ברק מלאה בדפי גמרא, מלאה בדפי גמרא, ולכן הטיל לא יכול להיכנס, כמו שביאה גמרא בסודה כ"א, שהתורה מגנה ומצלה. יש שמירה מיוחדת לאדם שלומד, ויש ברוך השם מלא מלא. בקיצור, רבי ישראל, אני חוזר שוב פעם על היסוד שלנו, חוזר ליסוד. אז מה קורה כאן? הם התלוננו, נכון? על מה התלוננו? על משה רבנו. ומה התלונה שלכם? לא שמעתם, לא הקשבתם, יש כאן תלונות, ריבונו של עולם, מה קורה כאן? רבותיי, זו הבעיה של הרבה מאיתנו. אתה לא עושה מה שאתה צריך, ואתה מתלונן. מחילה, מה שבישלת,
זה מה שאתה אוכל? אספר לכם סיפור. תפשיל פי א', תפשיל פי א'. היה תפשיל פי א', אלול. גם אחד הסמינרים, גם סמינר משפחות. יש סמינר לפעמים לבחורים צעירים, ויש סמינרים של משפחות. זה סמינר יותר קל, זה יצאות לחיים, זה קשה. בחורים, זה חבר'ה צעירים, זה יותר קשה. שאלות, עניינים, בפרט נושרים מישיבות, דברים כאלה, צריכים... הסמינרים יותר קשים. אבל משפחות, אתה יודע, זה חבר'ה שבאו קצת ליהנות, וגם לקבל חיזוקים לחיים וכיוונים לחיים, ובפרט אם זה מהציבור שלנו, אין בעיה. הגעתי לציבור עם הכנרת, מי שמכיר. אני מגיע לשם, אני רואה בחור, מכנסיים ירוקות. בלוריד כמו כביש 6, משהו יודע לו, ג'ל, שמן דגים, שמן בקרות, שמן צנונות. ואתה יודע, גם חולצה ירוקה, גלגול של אבוקדו, והתקד כזה עם גלגול של מישהו, שהוא נראה כמו קראתו בשפט. ברכתי שהחיינו וחביב וכל הדברים האלה, רשת א', רשת ב', בשולחן ארוך, עשיתי דיני קדימה, ויאללה. טוב. אמר לי, הרב גלזר, אמרתי לו, כן. אמר לי, אני באתי פה בשבילך. אמר, אני חצי שנה האחרונה שומע את כל ההרצאות שלך, מכיר את ההרצאות שלך. כאילו, וגם את ההרצאה, כל שבוע אני צריך לחדש הרצאה בבי עומר, בלוויין שעובר את שם, תודה נשמה שלי, זהו, אני עכשיו ארבע כוסות, אני יכול לדרוש בהסבה, זהו. השם יש בהצלחתו ולהצלחת כולם, בעזרת השם ברך. טוב, בקיצור רבי, זה שימו לב טוב. מגיע לשם, ואני רואה את הבחור, טוב. אומר לי, הרב, אני מכיר את ההרצאות שלך, אני חצי שנה שומע אותך, שומע אותך בכל דרשה שעולה, אני עולה, אני שומע. לא באתי בשביל הדרשות שלך. אני חייב לדבר איתך, רבע שעה 20 דקות הרב חייב להקדיש לי. אמרתי, שמע, גם הארגון הזה שהזמין אותי זה גם חבר'ה שאתה יודע, שדואגים שהרב כאילו ייפטר בסוף הדרשה. אז בוא בעזרת השם, בוא נראה, נסיים את עונג שבת, לפחות עונג שבת נסיים, נדבר. עכשיו 40 דקות לפני שבת, הגענו מאוחר, טוב. התחלנו את השבת, עונג שבת, נסתיים, 1:30, 1:15, יושבים בלובי ביחד. אני יושב איתו עם בחור, אומר לו, בכבוד, אני איתך, דבר, מה שאתה רוצה לדבר. הוא אומר לי, הרב, אני אתחיל איתך מהסוף. אם לא הייתי יודע שאסור להתאבד, בזמן הייתי קופץ בחלון. אמרתי לו, אתה אומר, תשמע, נשמע. קודם כל, אל תעשה את זה עכשיו, אל תרוס את הסמינר, זה דבר ראשון, כן? זה א', ב', מה דעתך על א', ג', לא כדאי לך, בשבת יש פקקים וזה, לא כדאי לך, עזוב. יש הרבה מלאכים בשם, אני רוצה להצחיק אותו קצת, להוציא אותו מהצ'פלקה. אמר לי, הרב, אני חייב לספר לך, אל תראה אותי ככה. אני הייתי בחור ישיבה פעם, עכשיו אני חשבתי זה כמו החילונים, אתם יודעים, אצל החילונים יש להם את הכי הזה, אתה יודע מאיך, זה מהסבא שלי במרוקו, היה שוחט, דוד שלי היה חזן, סבתא שלי הייתה מלאך המוות, חבר לך על הזמן, אתה יודע, ספר לך סיפורים, אתה תוקעת בשופר עם ציצית, אתה יודע, יש לו סיפורים כאלה יפים. בקיצור, רבותיי, שימו לב טוב, שימו לב טוב, שימו לב טוב, והנה, אני מדבר איתו, הוא אומר לי, הרב, הייתי בחור ישיבה, הייתי בחור ישיבה, הרב, אל תראו אותי ככה. אמרתי, הייתי בחור ישיבה? אמרתי לו, תעצור. תעצור. אמרתי לו, תעצור. אני רוצה להמשיך את הסיפור שלך. רק אמרתי לו, אמר לי, הרב, יש לרב, יש לרב רוח הקודש? אמרתי לו, א', כן. ב', מה דעתך על א'? ג', זה היה בצחוק. ד', בכל צחוק יש קצת אמת. א', גם זה היה בצחוק. ו', שיש בו קצת אמת. זה בדיקת ריכוז, זה שמגיבים החבר'ה פה בזמן, אינטליגנציה, בסדר. יש כאלה, לא מבינים מה אני אומר, כאילו, שעולים דרגה בהומור, יש כאלה, יורים, למה זה כזה מסובך, אתה יודע, לא מבינים. יש כאלה רק בבית צוחקים, עכשיו הבנתי מה אמרת, עכשיו כאלה, עכשיו תתחבר לי, עכשיו הבנתי, עכשיו תתחבר לי, פה ברוך השם, מסייע, רגילים פה, יש פה רמה גבוהה. טוב, רבותיי, שימו לב טוב. קשיבו טוב, אני מגיע לשם, ואמרתי לו, אני רוצה להגיד לך, התחלתי לספר לו על עצמו, ואז אמרתי לו ביידיש, ווזין טרחצן מחטן דה שפיץ אין דה קפה אין דה פייס אין דה נקחה אין דה פנים אין דה באבו אבו אין דה נקחה אין דה מרפקיה אין דה טרחטן דה מוכטן דה שפיץ אין דה טרחטן דה מחט. אמר לי כבוד הרב ווס, אמרתי לו טוס. אל תנסו להבין מה אמרתי, אני גם לא הבנתי מה אמרתי, אבל בגדול אני אסביר לכם מה התוכן. אמרתי לו, אתה היית בחור ישיבה. אמרתי לו, where is tracht in the muchs in the place in the bomba in the janana in the panim. מתי קיבלת את הבומבה? אני אסביר לכם מה אני מתכוון. אתם יודעים, בחור ישיבה יש לו יצר הרע, יש לו יצר הרע, יש לו מסכן יצר הרע, מה לעשות, כולנו יש לנו יצר הרע, וצריכים לדעת שהיצר הרע הזאת יוצר, זה דמיונות. אל תקשיב לו ואל תאמין לו. היי רבו ישראל, כל הגדול וחברו יצרו גדול ממנו.
אתה יודעים מה הפשט בזה? כל הגדול מחברו יצא גדול ממנו. אומר הרב דסלר, כל החברו גדול, כל הגדול, גמרא מסכת סוכה נ"ב, כל הגדול מחברו יצרו גדול. הגדול מחברו, הוא ידע שהיצרה כזה גדול, שהוא ידע לסבב את כולם. כל הגדול מחברו, איך זה יצא יותר גדול מזו? כי ידע, הוא ידע שהיצר גדול, שעושה משחקים. הוא ידע את התרגילים של היצר, יצרו גדול. לכן הוא יצא גדול. איך מרן הרב עובדיה יצא מרן הרב עובדיה, והרב שך יצא הרב שך, ויש אנשים יצאו ספק שחמט. איך הסטיימבר יצא סטיימבר, ויש אנשים ספק ספיידרמן, פשוט מאוד. הם ידעו מי זה יצר הרע, הם ידעו איזה שחקן הוא. הם ידעו כמה הוא גדול. כל הגדול מחברו, אתה יודע למה? כי הוא יודע שיצרו גדול. לפיל הפלאים. כתוב לעתיד לבוא, גמרא שם בסוכה נ"ב. הקדוש ברוך הוא לוקח. הקדוש ברוך הוא לוקח. הקדוש ברוך הוא לוקח. הקדוש ברוך הוא לוקח את היצר הרע, שוחט אותו. צדיקים נראה להם כ... תעזרו לי. נו? הר גבוה. והרשעים כ... חוט השערה. אז תחליט, יצר הרע זה הר גבוה או חוט השערה? נכון, כן, אבל תחליט, יצר הר גבוה או חוט השערה? זה סוכה נ"ב. אז מי זה יצר הרע? למה אלה ככה ואלה ככה? זו תשובה פשוטה. אז מה התשובה? מה התשובה? אסף, מה התשובה אסף? חובה אומר, יפה. אבל די, תקשיבו, פשוט פשוט. הצדיק יש לו יצרה. וזה כנגד זה. יצרה גודל, יצרה טוב, יצרה טוב, יצרה ביחד. הרשע, אין לו כלום. שאלת הרשע, שאלת הרשע, מה אתה עושה במשך היום? אומר, אני עושה הרבה כלום. קצת שום דבר. אתה יודע, אין לו מה לעשות. לכן היצרה של הרשע, הוא ריחות השערה. אבל בואי, תקשיבו, פשט יפה יפה. לפעמים אתה שואל בן אדם, תגיד לי רגע, עכשיו אתה, מה זה עכשיו? שנים כבר יש את הבעיה של המדיה. אתה רואה אנשים בני 60, 70 עם סמארטפון. אתה אומר לרבנו, לא מתאים לך, יש לך זקן וכיפה מספר 15. זה פעם היה מחוות בשרי ענת ברנת, מה לך ולאייפון? הוא אומר, לא, אין לי בזה כלום, רק ווייז. אז למה אתה מחייך לווייז? מה מצחיק שם? כיכר, דימונה. למה אתה מחייך לעצמך? וסליחה שאני שואל, מה יש לעשות עם ווייז שעתיים בשירותים? מה יש לעשות עם ווייז שעתיים בשירותים? מה, אתה מחשב ניאגרה מחדש? אולי בכיכר אשר ביציאה לא יצא? בוא תסביר, זה עובד. הם מתכתבים, שולחים מכתבים. שעתיים הוא יצא. מה זה, מאחת המסעית של טרה? מה נסגר איתך? יש לו רק ווייז, אתה מבין? הוא בא לעבוד, לשר העבודה. אבוי ישראל מוגן, מוגן, דפוגן, כן, מוגן. מוגן, כן, צורכי פרנסה, אתם יודעים מה פעם, יש את הסגולה, יש את הסגולה של הרב הקדוש מרימינוב, אתם מכירים את הסגולה, נכון? בפרשת בשלח לקרוא את זה, זה סגולה לפרנסה. זאת שהיה פעם איזה אחד, קראת הסגולה לפרנסה מהאייפון. אשתו אומרת לו, מה אתה מתאמץ? זה קטן. תקרא בחומש. הוא אומר שלפחות יהיה משהו לצורכי פרנסה פה. אמרתי, צורכי פרנסה. פחות שיהיה סגולה לפרנסה, כי חוץ משטויות אתה לא עושה עם זה כלום. רבותיי, שימו לב טוב. ואתה רואה אנשים עם סמארטפון, לאט לאט, אני רואה את זה, בפרט אצל צעירים, גם אצל מבוגרים. לאט לאט, התפילה, לא תפילה, המקבט והחליפה כבר לא רלוונטיים. ואתם יודעים, יש סקר שיצא, שמי שנמצא במדיה, מי שנמצא במדיה, 3-4 חודשים הוא מתחיל לסנות על מדי חכמים. אתם יודעים למה? החיבור הזה לטומאה לא יכולה לסבול קדושה. החיבור לטומאה לא יכולה לסבול קדושה. זה כלל. מי שנמצא שם, אוטומטית פתאום מתחיל לדבר נגד רבנים, מתחיל נגד האברכים, יאללה, ככה פרזיטים שיצאו לעבוד. מה קרה לך? אתה גדלת בתוך סרטון במאה שערים, איך אתה מדבר ככה? איך אתה מדבר ככה? לא, לא, במדיה, חביבי, אחרי חודש במדיה, אתם יודעים, היה זה אחד, רוסי, שהוא לא סבל את רוסיה. הוא קנה טוקי שכל היום מקלל את רוסיה. רוסיה תמות, תחנק, מקלל, כל יום חנק את הטוקי מקלל. הצבא הרוסי שמע על זה, שלחו לו משטרה הביתה. שמענו, יש פה טוקי, הוא שמע טוקי, הכביא את הטוקי במקפיא. שם את הטוקי במקפיא, והם חצי שעה מחפשים סקרים, סקרים, איפה טוקי? היה פה טוקי? אתה יודע, זה מפחיד. אחרי חצי שעה אומר, אין שום טוקי. הם הלכו, הוא הוציא את הטוקי מהמקפיא חצי מת. אומר, מי שברך, הטוקי אומר, מי שברך לברך את פוטין ואת רוסיה, שיפרח וירבה פה כל העסק. אמר לה, מה קרה אותך? אנחנו נגד רוסיה, מה אתה מתחיל לשבח?
אמר לו, חביבי, אחרי חצי שנה בסיביר, גם אתה תדבר ככה, חביבי. אחרי חצי שעה בסיביר, גם אתה ככה תדבר, חביבי. הרבו יישא, אחרי כמה חודשים במדיה, הבן אדם מאבד את הכל, רחמנא ליצלן. אתם יודעים למה? לא, איך זה התחיל? מישהו היה מאמין, אתם יודעים, יש אנשים, צערנו הרב, אני כואב לי על מדבר על זה. יש אנשים שמחללים שבת. הוא לא יכול, עכשיו אתה שבת בקיץ, הוא מסתכל על הלוח, אומר, מה הוא יעשה בלי סמארטפון? עד 8:30, אומר, אלוקים, מה קורה עם השמש? למה היא לא שוקעת? ואם יש שבת ואחרי זה חג, אלוקים, זה ניסיון שאתה לא... מה זה הניסיונות האלה? רבותיי, תקשיבו טוב. עכשיו, הבן אדם הזה שלקח את הסמארטפון, הוא היה מאמין שהוא יגיע למצב שחילול שבת? בחיים לא. מה גרם לו? שהוא לקח את זה בהתחלה, שהרבנים צעקו ואמרו, שם ישמור, שטרייפין, חזירין, שפין, מוקצה, שיצה, מיקצה, מלח מים. אמר, בוא נה, החבר'ה האלה קיצוניים, החבר'ה האלה. החבר'ה האלה קיצוניים, חבל על הזמן. מה זה בשביל? אבל יש אנשים צדיקים, שעד היום, ברוך השם, כולם שם, תראו את הנגן הזה, זה גם נגן, מזכיר את הפלאפונים של האברכים שלנו. אתה ראית, בדרך כלל, אתה יודע, מסך שבור, המקשים בדרך כלל מחוקים. אתה יודע, חלק בסבור, הם יסתום איזה 8, אז ניחור איזה 9, יש חזוק, יש איזה 0. לאן הגעתי? אל ג'זירה, מוסא אל קארה, סבח אל חירו, סבח אל נור, חלו אפל ג'דידה. אתה יודע, ככה, חבל על הזמן. ורוב האברכים שלהם סלוטאפ על המקשים ועל המשקפיים, זה מגיע בסט, חבל על הזמן. מוכרים את זה, כן, סלוטאפ, חבל על הזמן. והם נשארים שמורים, והילדים שמורים, והאישה שמורה, והכל שמור בבית, ברוך השם. מה ההבדל, מה ההבדל, מה ההבדל בין זה לבין זה? מה ההבדל? מה ההבדל בין זה לזה, חבר'ה? למה זה נפל לאן שנפל? זה הגיע לאן שהגיע וזה נשאר. למה? אתם יודעים מה פשט? שהצדיק, שהוא שמע את הרבנים צועקים, אמר, בוא נעזור, אתה מה? כולה מכשיר! כולה מכשיר! מה יש בזה? חוט השערה! כולה מכשיר! מה יש בזה? חוט השערה! איי, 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 בגלל שהוא חשב שיצר הזה חוט השערה, לכן מה קרה לו? מה קרה לו? הפך להיות רשע. והצדיק, למה הצדיק הפך להיות צדיק? כי ידע שהיצר הזה לא חוט השערה, זה נראה בקטנה, אבל זה נהיה הר גבוה, רחמנא ליצלן. אני היום מדבר עם בחורים, אני יודע, לפי ההתנהלות שלו, איפה הוא נמצא, איפה הוא אוחז, בלי, באמת, בלי שום רוח הקודש, שום כלום, באמת, זה באמת נטו שחוק. למה? אם הוא מתחצף, אז פנים, מדבר על רבותיו, מדבר, מתחצף לרבנים שלו, מתחצף להורים שלו. מרגע שיש עזות, תבדוק, הבן שלך קיבל עזות, תבדוק מה הוא רואה בלילה. יש שם מכשירים, כשרים, זה נראה כשר. ויש שם בפנים, רחמנא ליצלן, השם ישמור ויציל. עכשיו, למה אלה נפלו לקליפה והאלה נשארו שמורים? פשוט מאוד. הצדיקים, למה הם נשארו צדיקים? כי מההתחלה יצרה נראה להם כמו מה? הר גבוה. הם לקחו אותו רציני. הם ידעו זה לא משחק ילדים. אבל הרשעים, למה הם נפלו את רשעים? אמרו, יאללה, מה יש בזה? יאללה, בקטנה. חוט השערה. חוט השערה, הוא רוצה לגלוש בשבת, רחמנא ליצלן. יש קבוצה באינטרנט, רחמנא ליצלן, של בחורים שנשרו מישיבות. להתקבל לקבוצה הזאת, חייב להתכתב בשבת, ומי שרוצה להתקבל לקבוצה הזאת, חייב לפרסם סרטון שהוא אוכל נבלות טרפות. מי שלא עושה את זה, כנראה עדיין יש לו קשר לישיבה, והוא לא מתאים לקבוצה שלנו עד כדי כך. זה האנשים שהיו איתנו ביחד. מה קרה? מה יש בזה? בקטנה? בקטנה? תראה מה קרה, השם ישמור ויציל. תראה מה קרה, השם ישמור ויציל. רבותיי, תקשיבו טוב. תקשיבו טוב. אני רוצה איתכם ביחד עכשיו לנהל פה את הדיאלוג הזה בסייעת ונשבעה. איך פותרים את הבעיה מהשורש? אתם יודעים, גם אחד, לפעמים אדם יכול לשבור גם את הסמארטפון שלו. שאלה מה הלאה? איך אומרת הגמרא? לאו עכבר הגנב. אלא מי גנב? חור הגנב. רבותיי, האייפון והסמארטפון, אנחנו עכשיו עוברים שלב. זה לא הבעיה. בטח זה הבעיה. אבל זה התסמינים של הבעיה. אני מסביר. בא אדם לרופא. דוקטור, נהיה לי פריחה ביד, תראה מה קורה לי. משחות, בלגן, מה זה יעזור? כנראה שיש לו איזה משהו שהוא אלרגי. צריכים לעשות בדיקה, לראות את האלרגיה. לפעמים, זה בדיקת דם פשוטה, חסר לו איזה ויטמין או משהו כזה. ואתה מטפל בפצעים, זה משחה. אז אני אומר, גם תקחת את הבחור, שבאת לו את הסמארטפון, השאלה מה קורה איתו, רבותיי, הרבה בחורים סובלים מחוסר חשק. אין לו חשק. אני חוזר פה עכשיו להוא במלון. אני אומר לו, אתה בגיל 16 איבדת את החשק. אתה נמצא בישיבה, משברים. ואתם יודעים, פתאום רואים את כל הסרט, כולם צועקים. ובישיבות צועקים? צועקים. זה אש! רבי ישראל סלן פעם אחת הביא את התורם שלו לישיבה. התורם של רבי ישראל סלן נכנס באמצע סדר מוסר.
ואתם יודעים, אתם מכירים את התקנון של הביסור סלנט בסדר מוסר? לצעוק עם שפתיים דולקות, יש להם גם כאלה חבר'ה עם שפתיים, משים סיגריה, כאילו שפתיים דולקות, כן? לצעוק, שפתיים דולקות. הוא נכנס, אתה רואה מה היה סוג של מודרני כזה, פתאום הוא שומע את הזקים, איי, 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 יסוד אחסי, אתה רואה מה אמר לרבי ישראל, תגיד לי רבי ישראל, אני תורם לישיבה או לבית חולים לחולי נפש? אמר לו רבי ישראל, איזה משפט נתת לי עכשיו? ישיבה זה בית חולים לחולי נפש, אתה יודע מה זה אומר? שכל העולם חולי נפש בלי בית חולים. וואי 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 וואי. אומר, ישיבה זה בית חולים לחולי נפש, כי כל בן אדם הוא חולי נפש, תאוות ויצרים. אתה יודע מה זה אומר? שכל העולם חולי נפש, רק אין להם בית חולים. לנו יש בית חולים, יש דבר שרולת. רבותיי, תקשיבו טוב. שיא השטייגן, והבחור יושב אין לו חשק. הוא רואה את ההוא לומד בהתמדה, והוא גם. אומר, ריבונו של עולם, ואז סדר בא למשגיח, אני רבנו, אני מציתי. מציתי. אני פורץ לעולם הגדול. מה זה פורץ? יש לי הקפיצה. אתה רואה אותו? פורץ לעולם הגדול. אם מקדמים אותו, אני אשליח בשוארמה. אם קדמים, יש כאלה בכלל, הוא עונה טלפונים בשוארמה, הוא מרגיש כמו נתניהו בקבינט. כן, אזרחי ישראל, מה אני שם בלאפה? חצילים, בחירה נכונה, אמבה, לך להצביע. הוא מרגיש חשוב, כולה עונה טלפונים. עונה טלפונים בשוארמה, אתה מבין? הוא מרגיש נתניהו בקבינט? רבותיי, תקשיבו אותו, אבל לאט לאט, הוא מגלה שהעולם הזה חרטה. איך אני תמיד אומר בהרצאות? יש רב אחד שמחזיר את כולם בתשובה, מי זה? הרב גלזר, הלוואי. שמעת מה אמר? הרחוב. הרחוב מחזיר את כולם בתשובה. הרחוב תוך שנה, שנתיים מגלה לכל השבבניקים שאין פה כלום. חביבי, ואז הבן אדם איבד גם את הכיף שלו בישיבה, גם ההתלהבות, הוא מגלה שאין לזה אחיזה. אין אחיזה! אין שום אחיזה. קשר רשעים אינו מן המניין. והוא הלך והתלהב וכל החברים שלו, שהוא חשב שהם חברים שלו, זה לא חברים, חברים כאלה בעייתיים, זה כדורי הפגת שעימום. הוא מתוסבך, ואתה מתוסבך. הוא אומר, חבל, אתה מתסבך לבד, ואני, בואו נסתבך ביחד, סבטוחה, הסתבך שמולעת. ואחד מדביק את השני בשעימום. הוא ראש ישיבת אבל אבלים אמר קהלת, זה ראש ישיבת כלומניק. וככה הם שודדים, חפשים מה לעשות. רבותיי, שימו לב טוב. שאלתי את הבחורצ'יק, where is the place in trachs, in the spitz, in the bomba, in the panim? In the chafleka, in the volle, in the trachs, in the rebchaim, reviver. מתי קיבלת את זה? מתי קיבלת את הביטה לפנים? מתי הרחוב? הראה לך שהכל שקר, מתי? אתם יודעים מה הוא אמר לי? מכבוד רב, אני ביום ב-22, תודה רבנו, איזה פינוקים, איזה כיף פה הרב, כיף פה, בסוף הדרשה תסתיים ב-11, בסוף אני לא אלך לאירוע בסוף. אמר לי הרב, אני חייב לספר לך הרב, אתה יודע מתי קיבלתי את הפצצה? מתי קיבלתי את הבומבה? אני בן 22, הוא מספר לי, מגיל 16 עזבתי שבע, שש שנים ברחוב. כיפה, פחות מכזית, יש לו גלים, השתבח שמו לעד על הכיפה. רבותיי, שימו לב טוב, היהודי הזה מספר לי שמתי, בחצי שנה, שנה האחרונים, הוא נשבר, למה? הוא התחיל לקבל הזמנות מהחברים שנשארו בישיבה, ועכשיו התחתנו. והוא נזכר שהחברים שלו עברו ניסיונות בדיוק כמו שהוא עבר, ויש כאלה גם ניסיונות יותר קשים מה שהוא עבר. אבל ההבדל היחיד, שהוא לא עמד בזה, והוא לא האמין בכוחות שלו שהוא יכול להישאר בישיבה, והוא עזב את הישיבה, ותראה מה יצא. הוא אומר, עכשיו אני לא רוצה לקראת בחורה חילונית, כי אני לא חילוני, אבל גם חרדית, מי תרצה אותי? הוא אומר, נתקעתי באמצע, אני מחפש מישהי מתוסבכת עם בעיות עמוקות מאוד, עם הג'ננה של האינדיבידואל, באלקטואל, באינפנטיל, משהו כזה. תקשיבו רבסת, תקשיבו טוב. כמובן שחיזקתי אותו ואין יוש בעולם כלל, ואדם יכול לעזור בתשובה, שאין דבר כזה, ברוך שם. איך אומר מורי ורבי הרבי פרמישלן אומר, שבן אדם בא לרופא, שנהיה בריאים כולנו עד 120, שאדם בא לרופא, דוקטור, יש לי בעיה, טוב, הוא מגיע לרופא, והרופא אומר לו, אם הרופא רואה שאין מה לעשות, אז הוא אומר לו, שמה, אין מה לעשות. מה, אין בכלל מה לעשות? הוא אומר, שמה, לך לים המלח, שים בוץ על הגוף. אומר, מה, זה ירפא אותי? אומר לו, תתרגל לאדמה, יש עניין, תתרגל לאדמה. יש עניין, כן, רגע, תדבר עם הקברן, הוא הלך לקברן, אמר לו, שמע, אתה עושה לי קבר יפה, אמר, אל תפחד, אחי, משהו משי של הסמכות, אין נזילות, יתומים יפים, אתה תהנה, קיץ חורף.
אז אומר לקברן, מי אמר שאתה באמת כזה חזק? הוא אומר, אחי, אני 40 שנה פה, אחד לא התלונן, אחי. אחד לא קם להתלונן. 40 שנה, חבר אחר הזמן. זה מזכיר לי, אתם יודעים שאני אומר, קברן מעבב לי עכשיו כל הזה על הקברן. הגיד, זה עוד שתיים. היה זה אחד שבבוקר היה קברן, ובלילה היה מסדר קידושין. אמרו לו, רבנו, איך זה עובד? בבוקר אתה קברן, בלילה מסדר קידושין. אומר, למה הם? זאת אומר, למה? זאת העבודה. ההבדל היחיד שבבוקר אני קובר אחד אחד, ובלילה אני קובר שניים שניים. זה ההבדל היחיד. אז אחד בא לרב, שאמר לו, כבוד הרב, כבוד הרב, אני רוצה לחיות לנצח. אני רוצה לחיות לנצח. מה, אתה רוצה לחיות לנצח? תתחתן. אבל הוא בא, ואז אני חיה לנצח, אומר לו, אבל הרצון הזה ירד לך, אתה לא תעשה, אתה יותר לא תרצה לחיות לנצח, כן, זה משהו אחר לגמרי, יהיה לך ישועות, כן. איזה מרוקאי אחד, אמרו לו, תשטוף כלים, אני לא שוטף כלים, פעם אחרונה ששברתי כוס, מצאתי את עצמי נשוי למרוקאי, אתה לא רוצה, כן, לא שוטף כלים. שום בעיה מרוקאי, אני מרוקאי גם, כן, מסעדה אימא. הם אש, מרוקאים זה אש, נמשיך רבו יישא. בוא נמשיך הלאה. בקיצור רבותיי, אני ממשיך הלאה. אם פה, אני יש לי פה, אתם לא שומעים, יש לי פה כל שני, יש לי פה את אסף היקר פה, דואט, חבל על הזמן. כל משפט שאני אומר, מחזיר לי שלוש. כן, אבל זה נחמד, זה יפה מאוד. נוכל לעשות דיסק ביחד, הרב אסף היקר. רבו יישא, שימו לב טוב. אומר שהתחלתי לראות את החבר'ה, התחלתי לראות את החבר'ה. אדם בא לרופא, סליחה. בא לרופא. עד שעושים צילום. ועד שהרופא, אתה יודע, הרופא למד 14 שנה רפואה, 7 שנים לשטוף ידיים, ועוד 7 שנים להגיד לך, זה ויראלי. הוא מת, הוא מת, כן, הוא מת מוויראלי. אני צוחק, כן, חלילה. הרופא בודק עד שמוצאים את הבעיה, ועד שמוצאים את התרופה. חצי שנה עכשיו על אדם בריא. זה בגוף. בנפש זה לא ככה. אומר אמר פעם משלן, אם בן אדם בשנייה אחת מחליט שהוא בסדר, נגמר הכל. וזאת תהיה תורת המצורה ביום טהור הטהור. באותו יום הוא היה מצורה ביום טהור. יא קדוש. אמרתי, שמע, אתה יכול עכשיו לחזור בתשובה אהבה. חיזקתי אותו, אבל אני רוצה משהו קשור אלינו פה. הוא אמר לי שההבדל, שמה ששבר אותו, שהוא פתאום רואה את החבר'ה שלו הרציניים. אתה יודע, בחור ישיבה, חבר'ה, אתה יודעים, בחור ישיבה. בחור ישיבה, וגם זה מוסר גדול גם לבנות. לבנות. אני שנמצא בסמינרים ואני דורש את זה, אני אומר, בוא נחשוב פרקטית, פרקטית, פרקטית. עד עכשיו יש לך יצרה למדיה. יש לך יצרה לחצאית קצרה. אמא שלך אומרת לך, זה לא צנוע. היא אומרת, זה צנוע, אמא, אין בזה שום בעיה. שום בעיה אין בזה. יאללה, מה את חופרת לי? 20 סנטימטר, יאללה, כולה 20 סנטימטר. אתם יודעים מה עונים להם, שומרים ככה. היה פעם אחת הגיע לרב שטיינמן. עם כיפה אחת עם סרט, כיפה אחת בלי סרט. אמר לו, הרב, יש הבדל בשני הכיפות האלה? אמר לו, הרב שטיינמן, לא, אין הבדל. אמר לו, אז למה בישיבה של הבן שלי לא מסכימים כיפה בלי סרט? ועוד אומרים שמי שהולך עם כיפה בלי סרט, סופו ללכת לסרט בלי כיפה, למה ככה? מה יש בזה? מה השטויות האלה? תראו את הגאונות של הרב שטיינמן. אמר לרב שטיינמן, אתה צודק, אני יכול לרגע את הכיפות אליי? ואז הרב שטיינמן, אני שואל אותך, תגיד לי. אמר לרב שטיינמן, אני שואל אותך, יש הבדל בשני הכיפות האלה? אמר לו, אני? אמר לו, כן אתה. אמר לו, אמר לו, הרב, לא, אין הבדל. אמר לו, אז מה אכפת לך, המכוער, המכוער זו השפה שלי, אז מה אכפת לך? אם אתה בעצמך טוען שאין הבדל, אז למה אתה כל כך נלחם שהבן שלך יהיה כיפה בלי סרט? הרי אין הבדל, מה הבעיה? אם אתה אומר, יאללה, כולה 20 סנטימטר, אז מה אכפת לך שיהיה את 20 סנטימטר האלה? השאלה לא עליי, השאלה עלייך. כמובן, להסביר את זה ביפה, בלי... בנועם, כן, בנועם, בלי... בנועם. רבותיי, הסבירו להם פרקטית, פרקטית, פרקטית. לא משתלם. מה ההבדל בין בחורה שלקחה בחור ישיבה נורמלי לאחת שהתחתנה עם שבאבניק? מה ההבדל? זאת שהתחתנה עם בחור ישיבה, חבל על הזמן, בחור ישיבה טוב, היא הולכת בשבע ברכות, הולכים ביחד למזח, רואים את הנהר ואת השקיעה, והיא עומדת לבעלה, בעלי יקר, אך, תראה את השקיעה, אומר כן, שקיעה, שקיעה, נפלאות הבורא. אחת שהתחתנה עם שבאבניק, היא אומרת לו, תראה, תראה את השקיעה, הוא אומר, שקיעה, יו, תפילין לא הנחתי, אני כבר חוזר שנייה אחת, אני כבר חוזר, לא הניח תפילין. מה עדיף לך לקחת? רבותיי, זה מה שאני אומר. סוף מעשה במחשבה תחילה. רבותיי, תקשיבו טוב, סתכל קדימה. סתכל קדימה, מה יוצא בסוף? אני אתן לכם קושיה יפה של הרבי פונוביץ'. כתוב במשנה באבות, ארבע מידות בתלמידים. הולך ולא לומד שכר... תהליכה בידו. לומד ולא הולך, שכר עשייה, שכר לימוד בידו. אחרי יש לו בית השנת הבית. לא הולך ולא לומד, רשע. הולך ולומד, חסיד. חבר'ה,
בישלם של אפרונוביץ' רוב. בישלם הולך ולא לומד, שכר הליכה בידו. יש כאלה, אתה יודע, יש כאלה לומדים בשיעור, יש כאלה מאושפזים בשיעור, לא נורא. לא נורא. אתה יודע, הוא פעם חייך כזה יפה, אתה יודע, חייך. שומע שתי הלכות ואז הוא בין העולם הבא, אתה יודע, חמוד כזה. עולה למעלה. נחמד. ישן, נרדם ברכב הסוס. אין בעיה, בסדר גמור. לפחות הוא בא, שכר הליכה בידו, כתוב במערב שיף. על הגמרא בסרט סוטה כ"ב, שיהודי הולך לבית הכנסת, הוא מנענע, שם הגמרא שמדברת על הצי שכר פסיעות לבית הכנסת, כן? יש תשובה של הרבי, חייב דעת, אם יש עניין ללכת לבית הכנסת יותר רחוק. רבותיי, השכר אומר שיהודי הולך לבית הכנסת, הוא מנענע את העולמות העליונים. הבן ישראל כותב, מלך אסור ברעתים, הגמרא בסרט בברכות זין עמוד ב', שיש עניין לרוץ לבית הכנסת. רעית, מה זה רעית בארמית? מה זה רעית בארמית? רץ. אומר מלך אסור, לוקחים את, שיהודי רץ לבית הכנסת, הוא כביכול קושר את הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא חייב לשמוע על מה שהוא אומר. מלך אסור, איך? ברעתים, בזכות הריצה שאני רץ, אני יכול לבקש מה שאני רוצה. הריצה לבית הכנסת, זה אש. תקשיבו רבי, תקשיבו טוב. אז ההליכה זה טוב. אז מי שלמה זה שהולך ולא לומד, מה אמרנו? שרה הליכה בידו. יפה מאוד. לומד ולא הולך, יש לו בית בלשת הדבר, בסדר, אם הוא לא למד ביחד, אם הוא עושה שטייגן, לא היה שווה, לא נורא, למד. הולך ולומד, הולך ולומד, מה הדין? מה אמרנו? חסיד. אבל לא הולך ולא לומד. מה הוא עושה בארבע מידות בתלמידים? אתם יודעים איזה לא הולך ולא לומד? זה החבר'ה שבישיבה, אתה יודע, שסדר א' הוא ישן בעיון, סדר ב' הוא ישן בפקיעות. סדר ג' עושה הכנה לקרית, ראש ישיבת ורית, חבודה של המנח, גם חיבר ספר שוט, דוך לפרוך, אתה יודע, חמוד. המשגיח אמר לו, מזמן רציתי לסלק אותך, פשוט לא באת. אני מזמן רוצה לסלק, לא הגעת. אז בא הפשט, שהוא גם נקרא, מאחד בארבע מידות בתלמידים. שאלה ברורה, חבר'ה, שאלה ברורה שאני אחזור על השאלה. מה, לא שמעתי מה התשובה? סליחה, מה התשובה? אולן, כן, חזק, כן, אולן בגלל שלך, כן. עליו, כן, הוא ישן, צדיק גמור, גמר. ג'ונם צ'יטורי, חובי, חיילי חובי, סלמתי, אח. בישין, בינג'ה, בישין, בוא. רבותיי, שימו לב. כן, כן. כן. לא, אין מצב של הסיפור, מה? התחתן לי ש... סיפרתי פעם שהתחתן לי. יש כאלה שלא רוצים לזכר במה ש... טוב, בקיצור, שימו לב טוב, רבי, שימו לב טוב. הלו, רושב. ברוך השם, הכל טוב, תודה רבה לשם. טוב. רבותיי, שימו לב טוב, שימו לב טוב, תמשיך הלאה. היה איזה אחד בגיל 80, הגיע לכותל, בוכה. מישהו אמר לו, מה אתה בוכה? הוא אומר, מחפש את הזיווג שלי. אומר, מה, אתה לא נשוי? הוא אומר, כן, אבל החברים שלי כבר, זה זיווג שלישי יש להם כבר. אני תקוע עדיין עם אותה אחת, ככה. בוכה, חבל הזמן. היה בא איזה בעל ואישה, בעל בן 110, והאישה בת 115, וארבעה חודשים, יותר גדולה ממנו. עכשיו שתיהם על רטט, אוטוטו מצב שקט. הם באו לבית הדין להתגרש. הרב אומר להם, עכשיו מגיעים בכזה גיל? אמרו, כן, לא רצינו לצייר את הילדים, חיכינו שכולם ימותו, ואז באנו, ככה, השם ישמור ויציל. טוב, בקיצור, רחמנא ליצלן, טוב, בואו נמשיך הלאה, נמשיך הלאה. והנה, מוריי ורבותיי, שימו לב טוב, שימו לב, רבי ישראל. אז מה השאלה? מי יכול לחזור על השאלה שלי? מה השאלה הייתה? נו, חבר'ה, אני מתדלק. מי יכול, נו, חוזר על השאלה? יש הענות, יש פה הענות יפה, בכל הכבוד. יאללה, כן רבנו בכבוד, מה הייתה השאלה? בשלמה, כל האלה מובן למה הם קשורים לבית המדרש. אבל זה שלא הולך ולא לומד, מה אמרנו? מה הוא קשור? מה הוא קשור? לבית המדרש. הוא לא למד. הוא פרש. טוב, רבותיי, בואו תשמעו את תירוץ. נחמד, רבי כבודו אומר תירוץ נחמד. תשמעו תירוץ רבו ישראל של אפרונוביץ' רוב, משהו מתוק בדבש. אבל כמו שאתם אוהבים, אני אעשה לכם את זה בהמחשה. אתם אוהבים המחשות, נכון? רבו ישראל, תקשיבו, ברור יושב בישיבה. שטייגן, אש.
משגיח, ראש ישיבה. זה היה פי, פי, משהו, אתה יודע, אתה יודע, זה מה, זה, זה, זה. הייתם פעם בוורצ'אפ, שהמשגיח אומר על החתן, רבוי, זה החתן שלנו, זה, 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 פי, זה, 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 זה. הוא בכלל לא מכיר את החתן, דרך אגב, כן, 800 בחורים. הוא איזה חתן, זה, זה, פי. בסוף מגלים שהחתן הזה על הפנים. תשב, אבל למדת שהוא פי. אמר, כן, התכוונתי פקיע לגבקי, מה התכוונתי, כן, זה היה התכוונתי. תקשיבו, רבוי, זה. בחור יושב בישיבה. יושב בישיבה, הוא שומע את השטייגר, אבל יש לו משבר. הוא אומר לעצמו, שמע, אולי זה לא המקום שלי פה. כל בחור ישיבה עובר את זה. אני סיפרתי לכם שאני נכנסתי מהתיכון לישיבה. אתה יודעים, כשנכנסתי לישיבה, נלחמתי בכל העולם. בהורים שלי, בדודים שלי, בחברים, הכל. אתם יודעים, הכל היה תקופה שאפילו ברחתי. איזה חודש וחצי הייתי ישן באיזה בית הכנסת, למטה של מקלט עד הבית, הם לא ידעו איפה אני בכלל. אמרתי, אבא שלי, אבא, הכל בסדר, פשוט אי אפשר, בלגן שלם. אחרי שעברתי את הכל, והוא נכנס לישיבה, שבוע אחרי שכולם נרגעו, פתאום הגיע יצרה אמיתי, רבי נחמן כותב, זה נקרא מניעות הלב. פתאום, שמע, אולי, מה, שור שנקח את הפרה, אין לי שור, אין לי פרה. מה שמע, אחי, מה זה קשור אליי? מה זה קשור אליי? אולי נלמד להמשיך את הלימודים שלי שם, ואת הקריירה שרציתי לעשות, את הקריירה... אולי, מה? מה? רבותיי, תקשיבו טוב. יצרה ישב עליי חזק. חזק ישב עליי, אש! אתה תקשיבו טוב, ואז גם היה, נלחצתי, כי בגלל שהרבתי עם ה... מה זה רבתי עם ההורים, עליהם השלום? בגלל שהיה, מה שנקרא, מסע ומתן עם ההורים לא נעים, אני החלטתי שאני לא רוצה לקחת מהם כסף, שלא יגידו דתיים מסכנים, ואין להם כסף, שאין להם... אז מה, מהשמיים השם שלח לי, זה אחד שהביא לי כל חודש, זה 200-300 שקל, והיא הסתדרתי בישיבה, מה צריך לסתדר אותו בזה? יש לך הכל בישיבה. אבל פחדתי מאוד, אני אתחתן, מה עם כסף? שאלתי אברכים כמה מרוויחים, אמרו לי, הרבה. אתה גם יכול לעשות כולל ערב, זה עוד 400 שקל, כולל נץ, זה עוד 300 שקל, כולל שקיעה, כרף עין, אתה בא, חותם והולך הביתה. כולל בין השמשות, כולל, אתה יודע, ערב יום הכיפורים, כולל ערב... כולל מוצא כיפור. אמרתי, הריבונו של עולם, מה, זה מה שיש בו כסף. מצד אחד, התורה ניתה מתוקה לי, תודה רבה להשם, אבל מצד, אבל פחדתי מהכסף. פתאום הגיע מורי ורבי, הרב חיים רבי, אתם מכירים אותו? מכירים את הרב רבי או לא? חבר, כמו רוח הקודש, הוא נכנס לישיבה, הרב חיים רבי, הם יכולו לנו, מורי ורבי. הוא רץ לישיבה, אמר, חברים יקרים, חברים יקרים, ערבי צרעים, עץ צדיק. יום אחד הוא הגיע, הייתה לו אישה זהירה. היא הייתה צעירה ממנו למעלה מהרבה, מ-30 שנה! אשתו השנייה. הוא היה קורא לה ביתי והייתה קורא לו אבא. היה להם חוב במכולת, גם החפצה מהלו הייתה לו מכולת, אבל אתה יודע, משכולת של אשכנזים, שיש שם ביצים ותפוחי אדמה וקצר, זה מה שאוכלים בפסח בדרך כלל, כן? להם אוכל טוב, ואני השנה אכלתי עוגיות לפסח של אשכנזים, היה כתוב ללא בעיית שרויה, ללא בעיית שמורה, טעמתי זה גם ללא בעיית עוגה. אין שום קשר בין זה לבין עוגה. העוגה והשקית אותו טעם, והשקית הרבה יותר פיקנטית. שאתם שקדם רק בטעם אוויר, משהו חבל, אז מה? באמת, מתוק, אתה תותם את האוויר, איזה אוויר. זה לא סביר, זה יפה, זה חשוב מאוד. קיצור רבי, שימו לב טוב. שימו לב טוב. והנה, הוא אומר, אז החפץ חיים אשתו הלכה למכולת, והמוכר אמר, אין יותר לקנות בהקפה. אין מה לאכול בבית. הרבי צריכים רודר לבית, אני זוכר את זה כמו היום, כתוב בגמרא מסכת שקלים, דף זין עמוד ב', שאדם שומר שמועה יראה את בעל השמועה מול עיניו. נותן לכם עכשיו את בעל השמועה מול עיניכם, רב חיים, מורי ורבי. אומר הרבי צריכים רודר הביתה, ואשתו בוכה. עכשיו זה הרב חיים, רב ספרדי. אומר, חפץ חיים אמר לאשתו, אשתי נשמה, מה קרה? חפץ חיים אמר אשתו נשמה, זה חזק. זה חזק, זה כן. מה קרה? אז כשאני מגיע לקמפים בישיבות, אז לפעמים המשגיח תופס אותי, תשמע, רב גלזר, תשמע, אתה תלמיד חוכם, אבל... מה קרה? מה קרה? אבל רגע, מה קרה? מה? הוא אומר, מה קרה? הוא אומר לי, משהו בסלנגים שלך, קצת, אתה יותר מדי זורם, הוא אומר, למשל, המילה סבבה, למשל. אל תגיד את המילה סבבה, תגיד זה בסדר. וגם פעם שמעתי שאתה אומר סוף הדרך, זה לא יש אפשר סוף הדרך, תגיד תחליט. וגם פעם שמעתי שאתה מדבר על דורדורנט, אל תגיד דורדורנט, מה אני אגיד? אל תגיד כלום. הסוף זה היה שלי, כן.
אבל שימו לב טוב. שימו לב טוב, בקיצור, אתה יודע. אז הרב סבא אמר לה, בידי, בידי נשמה, מה קרה? אומרת לו, אבא, השכנים שלנו, לא דתי, אשתו קליפה סדרה אחרה, הבת שלו גם, והוא מחלל שבת, ולא תורה, ולא שבת, לא תפילין. ותראה כמה כסף יש להם. ואנחנו, תראה, אתה כזה צדיק, אני הולך בצניות, הולכת ברחוב עם השמיכה של הפלטה. ואין לנו כסף. איך זה יכול להיות? חבר'ה, זה בדיוק מה שאני חשבתי, אמרתי, מה? תקשיבו מה, חברים יקרים, רבי ישראל ענה לה ככה, ביתי, תקשיבו אותו, המסכנים האלה, תורה אין להם, תפילה אין להם, צניעות אין להם, שבת אין להם, גם כסף לא יהיה להם, איפה הרחמנות, תגידי לי, איפה הרחמים, איי, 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 רבי ישראל, דרך אגב, תודה לשמה שלי, דרך אגב, כל ההפגנות שעושים, אתה יודע, מסור הפגנה, שמעתם על המצור על בני ברק? מצור על בני ברק. הם רצו לראות חרדים, בסוף באו להם רק השבבניקים, אתה יודע, חרדים לומדים, בסוף באו ראית להם אופניים חשמליות, אתה יודע, והתספורת של בי-איי, אתה יודע, וזה חייל גרמני, הם באו לראות חרדים, ראו חילונים יותר מהם, עד כדי כך, כן. הוא בא לה, אחי, אל תדבר ככה על החרדים, אחי, אתה יודע, באו ככה, משהו מפחיד. חבל על הזמן. רוצים לעשות מצור על בני ברק, אני רק חושב לעצמי אם הרבנים יגידו לעשות מצור על תל אביב. מספיק רק חסידים, זה הכל, כן? נמחקה תל אביב ביום אחד, כן? אתה יודע. חסידים לא צריכים להרביץ, הם רק יושבים על הבן אדם, נגמר הסיפור, כן? אתה יודע. למה הצבא רוצה את החרדים לצבא? רוצים את החסידים, אתה יודע, הרמטכ"ל עשה סקר, הוא לוקח סיר צ'ונט, שם אותו בליל שישי בעזה. לוקח GPS לכיוון הסיר, ונמחקה עזה בלילה אחד. חסידים אומרים למבצע לשבת, לקום, שם על ערבי, לשבת ואין כלום, זהו, נגמר. לא צריכים יותר מזה חביבי, גם לא צריכים גדרות ולא כלום. מספיק לסיר. אבו ישראל, מישהו פעם חשב לעצמו מה הם עושים הפגנה? אז א', הם רצו לאכול צ'ונט, בסדר, הם רוצים צ'ונט, באו לאכול צ'ונט. אני אמרתי להם, חבר'ה, יש משלוחים, מה אתם טרחתם על בני ברק של צ'ונט? הם רוצים צ'ונט, הם עושים בחינם. קיצור, רבותיי, מישהו פעם חשב, מה יש להם מאיתנו? מה עשינו לכם? מה באמת? הרי אתם יודעים, ילד חרדי לוקח היום 30% ממה שילד חילוני לוקח. זה עוול של הסמכות, אנחנו גנבים. למה זונדל זוכמיר מקבל 30% וצ'רלי גולגולת 100%? למה? למה ריבקי נחמי ציפי פרידי, נחמי, זו אותה אחת, שמונה שמות. וחופית וימית ולימור מהלמה. רבותיי, הם יודעים שאנחנו לא לוקחים כסף. הם יודעים שזה... הם מתפוצצים איך אנחנו שמחים. הם קיבלו את הבומבה מהרחוב, למה? הם כל החיים עובד, אוכל, יושן, עובד, אוכל, יושן. הוא מחפש את הראש, הוא לא מוצא, עובד, עובד שתי משמרות, עובד, עובד, אז יושן, יושן, אז אוכל, אוכל, ואולי חול, אולי פה, אולי... הוא מחפש, מחפש! וזה לא הולך, למה? הנשמה ריקה, הנשמה ריקה. הם מתפוצצים, רבותיי, זה מה שקורה. אני חוזר על השאלה עוד פעם. בשביל מה כל אלה מובן? אבל זה שלא לומד, ולא לא הולך ולא לומד, מה הוא מוזכר בארבע מידות בתלמידים? אז כמו שאמרתי, בחור ישיבה נמצא בישיבה. הוא אומר לעצמו, ריבונו של עולם, אם נדבר גלויות, אין לי כוח בישיבה להיות. אז הוא בא למשגיח ואומר לו, שמע, רב, קשה לי, קשה. המשגיח אומר, שמע, תחשוב, הכל בסדר, תרגע, לך לפנימיה, תחשוב. הוא אומר, שמע, רב, אולי עולם הישיבה לא בשבילי, אולי אני צריך קצת, נהיה גם וגם. גם משחת שיניים וגם מיפה. אולי גם... איי, תקשיבו רבי זה. המסכן הזה, הוא מסכן, כל בחור עובר את זה. כל בחור עובר את זה. אז הוא אומר, אני אלך עם הסביב ביישוב הדת לפנימיה, ושם בפנימיה, אני קצת אקבל יישוב הדת, ואני אחליט מה אני עושה עם החיים שלי, אולי כדי שיצא לעבוד. אני אומר, אולי אני לא בנוי לישיבה, תשמע, עם כל הכבוד. אולי אני אהיה זבולון, לא חייב להיות יששכר. הוא יורד לישיבה, יורד לפנימיה, אבל הוא שכח שבפנימיה בשעה 12 בצהריים יש עדיין חבר'ה ישנים. ומי שמכיר את החדרים האלה של הבחורים שישנים, יש שם חושך יותר ממצרים. במצרים לא ראו איש את אחיו. פה את עצמם הם לא רואים. ריח של גרביים מתעטף בכל החדר, שערי אקזמה לא ננעלו. אתה רואה פיג'מות של אדידס ונייק ודיאדור הבזורים, ויש שם נגריה, הוא מחזיר לו מלמעלה, יש שם את הקונצרט. יש שם קונצרט! זה, אתה יודע, זה מידות קומותיים, הוא אחראי לסקסופון, כל אחד לפי...
הוא לא יודע שהם ישנים. הוא לא מכיר את החבר'ה המסכנים האלה ש... שלא מצליחים ללמוד בישיבה. שהחברות שלהם זה הסדין והקרית. ויכנס לחדר, ויפתח את הדלת והדליק את האור. ושם אחימן ששייט על מי. זה חדש, עכשיו את זה, אני ארשום את זה, זה חדש. אבוי סי, פתאום הוא פותח את הדלת, איזה חושך, הוא לא שם לב, פתאום הוא שואל, הם באמצע שינה, פתאום הוא שואל, חבטה! ואז מגיע מישהו בצד ימין, חבטה! ואז מישהו למעלה, חבטה! ויש מגיע, וואי. הוא אומר לעצמו, אמונה ישמור, בבא, מה זה? בעד בכתי לב שלי נפל בנעליי. סגר את הדלת ואמר, הבנתי כבר את התשובה. אם אני לא אלמד בישיבה, אני אצא כמו החבר'ה האלה. וואי, אז אני רץ לבית מדרש. אז בעצם מי חיזק אותו, חבר'ה? מי חיזק אותו? הם, אומר הפרונוביץ' הרוב, גם מי שלא הולך ולא לומד, הוא חלק מארבע מידות. לומדים ממנו מה לא להיות. וואי. איי, רבו ישראל. אני לא רוצה להאריך יותר מדי, אני מקצר בקצרה. משפט אחרון. אם רוצים למנוע את כל הבעיות האלה, חבר'ה, ועכשיו נדבר להורים בפרט, בבית חייב שיהיה מצב. אני אגיד לכם, חבר'ה, מה, אני אגיד, מצב, מצב זה מצב רוח טוב. שיהיה שמח. מגיע שבס קוידש. שיהיה בכיף, שיהיה באווירה טובה. יש כאלה, השם ישמור ויציל, איזה לחץ. שלום עליכם, בוא כבר, מלאכי השארת, נו בוא! מה, עושה סתירה, עליון! יבויה, מה קרה, יא צ'יצ'ו, תרגע, מה קרה לך? עצבים, שב על הכיסא! יש ילדים, לא יכולים לשבת בשולחן שבת, מה קרה, אז מה יש? כל הבית כ-400, מה קרה? שישב בספה, שישמע שירי שבת מהספה, שישמע דברי תורה מהספה. למה? שב! אף אחד פה לא קם לפני ברכת המזון. אצלנו בבית, כל האחים ישבו לשמונה שעות. בגלל זה כולם ביטוח לאומי היום, שמונה שעות ישבתם, כן? בגלל זה אתם ב-28 במועדפים במחשב, יוצאים בלי ועדה בכלל, כל שנה מחדש. קריאו את אלה, אצלנו בבית, מי שישמע, אצלנו בבית. זה אח שלו, רבה אוכבר מקמניץ. רבותיי, עשה אווירה נעימה. אתם יודעים, מי שמתעסק עם נוער נושר, סיפר לי יהודי שהוא שנים, כמעט 40 שנה. וב-20 שנה האחרונות, הוא אומר, 85% בנוער הנושר חוזרים בתשובה בחזרה. כמו שאמרתי מקודם, הם מגלים שהרחוב אין שם כלום, אבל בתנאי שההורים לא שרפו איתם את הקשר, שיש לאן לחזור. יש לזה יסוד, אמר לי מישהו בפרשה שלנו. הרי הם התלוננו על הקטורת, נכון? נכון, הייתה קטורת, הקטורת במיטה. אמר השם יתברך, תראה להם שהקטורת לא במיטה. תראה להם שהקטורת הפוך, מה הקטורת הזאתי, שהייתה את המגפה? מה בא ארון עם הקטורת? חבל הזמן. והנה מוריי ורבותיי, שימו לב טוב. הקטורת עד היום, אני זוכר ללמוד עם הרב בצרי, הרב משה בצרי, הבן של הרב דוד בצרי. והוא תמיד אומר שיש צרות בבית, שיש בעיות, לעשות סיבובים, פתאום הקטורת, הכל נמחל. אדם מרגיש שקצת מחוק קצת, תעשה, דעתו לכם, תראו את הגבאים. גבאים מאריכים שנה עד 100 שנה, לא רוצים למות גם. הנכד אומר, סבא, תשחרר את הירושה. לא הולך, ומאריכים ימים. הגמרא אומרת את זה במסכת גיטין דף זין, מאריכים ימים. אחד מהדברים, אני חושב, אצל הספרדים שהגבאים מאריכים ימים, זה הקטורת. הם מקפידים בקורבנות, פתח אליהו, אתה יודע, שים פתח אליהו, 50 דקות פתח אליהו. אפילו... עד 120. עד 120, רבנו, עד 120, מתוך בריאות. פתח אליהו, יש כאלה 50 דקות פתח אליהו. אפילו אליהו לא פתח את אליהו. חבל על הזמן. אני הייתי, כשהייתי בחולון, היה לנו בית כנסת של פרסים. היה שם גבאי אחד, עושה פתאום הקטורת, חבר'ה, סליחה, פתח אליהו. חבר'ה, אתה בוכה. פתאום, כאילו אתה כמו, פתאום, חלי, אני אומר, נכון, פתאום, היה מרגיש שהיינו בוכים, בתור ילדים, אתה יודע, קום רבי שמעון, קום רבי שמעון, כאילו מכבד אותו, כנס בכבוד, מזל טוב לרבי שמעון, חבל הזמן, אצל הבוכרי זה כאילו, קום רבי שמעון, רבי שמעון אומר, לא קם אחי, עד שהבוכרי הזה לא יוצא, רבי אלעזר פוחד לצאת.
רבותיי, אומר השם יתברך, הקטורת הזאת שדיברתם עליה, היא תחיה. רבו יסי, בדקנו, מה יש בקטורת? הקטורת לא באה לכפרה. אין, מה זה הקטורת? מה השרת? הקטורת היא רק דבר טוב. היא מאשרת. נכון? מי שנגע בקטורת, פייס. רבותיי, מה יש בקטורת? תקשיבו טוב. אני חייב לטוס שתי דקות. לפני כמה שנים טובות, הייתי בהרצאה חסידי גור. אומנם זה גור, אבל זה לא כזה גור, זה גור, אבל זה לא כאלה גורים, הם חזקים. אחרי השיעור, ניגש אליי חסיד גור מתוק, אומר לי, הרב, הבן שלי יידרדר, אתה יודע, הוא גם חסיד וגם גידל פוני, אתה יודע, פאות ופוני, זה רק כמו אבטיח לא בעונה. אומר לי, הרב, אין מה לדבר איתו, היחיד שהוא אוהב זה אתה. אתה יכול לדבר איתו, אמרתי, שמע, באחד על אחד אני פחות טוב, אני בהרצאות, אתה יודע, הבא יושב וזה, אני קשה לי עם האחד על אחד, הכוונה, יש כאלה יותר מומחים שיש לי יותר סבלנות ומפתחים את העניינים. אני אומר, יש עוד ברכה והצלחה ואני הולך. אבל אמרתי, שמע, אתה רוצה, תביא אותו שבת איתי אחד. אומר, כבוד הרב, יש לו עכשיו, הוא הוציא רישיון, ואולי, אמרתי, שמע, מהשמיים בדיוק שבת, יש לי שבת קרובה, הוא ייקח אותי. רבותיי, הוא הגיע, הוא שמח שמחה גדולה שהוא בא איתי לשבת, הוא ענק, היה ענק, זה סיפור לפני שנים. הוא בא, מכנסיים צמודות, כמובן, הוא בא כזה, סטייל כזה, חסיד כזה, שידרדר, נהיה מודרני. פתאום נכנס שבת, קפטן, הכובע, לא ראית פוני, ככה, כובע. חבר'ה, תפילה, קבלת שבת. אני יצאתי לשיעורים, הוא עדיין היה בסבירות שבת. היו שתי שיעורים. כשאני סיימתי את השיעור הראשון, אמרתי שבת, אתה מגיע לשיעור, אומר לי, הרב, עדיין לא סיימתי סבירות שבת. שר, אמרתי, תראה מה זה, כמה הוא רחוק, אבל סבירות שבת. בבוקר כנ"ל, סעודה שלישית בכלל, אנחנו בצום לשבת, הוא עדיין היה בסבירות שבת. כשאני התקשרתי, מוצאי שבת, דיברתי עם אבא שלו, אמרתי, שמע צדיק, שמע אני אומר לך, אני לא נביא ולא בנביא. הוא יחזור 100%. למה? תראה איזה אהבה לשבת. אומר, כן, אצלנו בבית שבת, שבת. רבו יסי, שבת זה שבת. היום היהודי הזה אברי חשוב, בחתונה שלו הוא הוציא קונטרס כזה ענק, לא כזה כמה כדאי, כזה ענק, הסוגיית כופו כהן. רבותיי, למה? למה? היה לו לאן לחזור, הייתה אווירה טובה. זה היסוד של הקטורת, מה היה הקטורת? עם ישראל הגיע למצב קשה, מצב מאוד מאוד קשה, שכבר לא מאמינים בכלום, יאללה, גם אחרי שקיבלו מכה, מה? עמיתי ביתם השם, בואו נסתמו את הפה שלכם, אתם לא רואים אנשים מתים? עוד פעם בא השם יתברך, אומר משה רבנו חבר'ה, התחיל הנגף שיחד, אין מה לעשות, מה עושים? צריכים להזכיר להם את הקטורת, את הריח של בית אבא, את הכוח סוף, יא ריבון עולם ועלמיה. הגיע הזמן להזכיר, להכניס קטורת צד יידישקייט, קצת להכניס. אז הם עברו ביחד עם הקטורת. תכף, הוא התחיל עם השיר נשמה שלי, תכף. הוא התחיל להביא את הקטורת, הוא התחיל איתם ביחד עם הקטורת, והתחיל לשיר איתם, כל עם ישראל שרו. להכניס בבית הרבה קטורת, הרבה עירת שמיים, הרבה שמחת חיים, נזכה כולנו ללמוד רגע, ואיך זה מתרץ? רגע, שיש לי דקה. איך זה מתרץ את הבוקר ויודע השם את אשר לא? מה יש בבוקר? שאתה תעשה בוקר, בוקר זה נעים, זה שמש, שיהיה בוקר, שהכל יהיה נעים, ויודע השם את אשר לא. ללמוד ולמד, לשמור ולעשות, וכן יהי רצון ולומר אמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך, הרבה להם תורה מצוות שנאמר, אדוני יחפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. Ya, ya, ya.
ביי. שמי זה? יש לך לגב לזה. מי שברך אבותינו, ביקשו כאן לברך, מי שברך אבותינו הקדושים והטהורים, מברך את כל הרווקים והרווקות שיזכו לזיווג הגון בקרוב מאוד השנה, מישור את נשמתם ואמר כל עם אמן, וגם רפואה שלמה לכל החולים, ונזכה כולנו שפע, ברכה והצלחה, ברוחני וגשמי בכל מכל כל, וכן יהי רצון ונאמר אמן.